יש לנו זכות גדולה שאנחנו יושבים במוצאי כף כסלב, ראש השנה לחסידות, יוטט בכסלב, כף בכסלב, ואנחנו יכולים עוד לשאוב מהדקות האחרונות, מהרגעים האחרונים, מהשעות האחרונות של היום הזה. אז כן, כמה נקודות שאנחנו יכולים גם כן להפיק מהם איזשהו לקח לחיים האישיים שלנו, כי זה כל עניינו של ראש השנה וכל עניינו של חג גאולה. אנשים חושבים שזה חג גאולה של אדמו"ר הזקן, זה חג גאולה של אדמו"ר הזקן, אבל זה חג גאולה שלנו, כי הוא היה נשמה כללית, אז כולנו בעצם מתחברים איתו וכולנו בעצם שייכים לרמה הפנימית של של היום הזה, יום הקדוש הזה. אני רוצה להתייחס לנקודה מאוד מאוד משמעותית שאנחנו נוכל להפיק ממנה הרבה לקחים. כשהאדמו"ר הזקן הגיע לחקירות שחקרו אותו במאסר, והם הכינו את עצמם לחקירות היטב, בשנים האחרונות גם התגלה תיק החקירה מאות שנים אחורנית, אתה רואה את השאלות, אתה רואה את התשובות, אתה רואה שהחבר'ה ידעו טוב מאוד למה הם באים ולקראת מה הם באים. השאלה הראשונה ששאלו אותו, האם יש לך קשר עם הבעל שם טוב? האדמו"ר הזקן מעיד על עצמו, שאם אני הייתי אומר שאין לי שום קשר עם האיש הזה, היו שולחים אותי על המקום. אבל האדמו"ר הזקן לא רצה שישלחו אותו, הוא רצה להגיד את האמת. האמת הייתה חשובה לו יותר מהכל. שלחו אותו לחופשי, לא לסיביר. כן, שלחו אותו חופשי. השתחרר. כן. האדמו"ר הזקן רצה להגיד אמת, וזה מזכיר לנו, איך אומרים, נעוץ תחילתן בסופן וסופן בתחילתם. כשהרבי ניצל בצרפת, בגרמניה, היה לו תקופה הרי שהוא למד באוניברסיטה שם, והנאצים עלו עם שמם אז לשלטון, והרבנית שהייתה גרה בדירה איפה שהם היו רשומים, פתחה את הדלת, והחזות החיצונית שלה לא הסגירה שהיא יהודייה, ושאלו אותה אם היא יהודייה, והיא שתקה או שהיא משהו, ורשמו אותם בתור ארים. וכשהרבי שמע את הדבר כשהוא חזר, היא מספרת לו את זה בשמחה, שניצלנו, אז לא רק שהוא לא שמח, אלא הוא הלך לגסטאפו ו... מה פתאום, שלא יגידו עליי שאני גוי, אני יהודי. אז כמה שזה נשמע לנו מיוחד, כמה שזה נשמע לנו זר, אבל זה בעצם נקודת אמת שאנחנו חייבים לעמוד בה, נקודת אמת שהיא משמעותית מאוד. אצל כל הרבותינו נשיאנו, האמת הזאת הייתה מאוד מאוד בולטת. אני רוצה באמת קצת להמחיש, למה האמת הזאת היא כל כך חשובה? עד כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אמת? כולם אומרים שהעולם הזה זה עולם השקר. אז כדי להצליח כאן בעולם צריך קצת לעשות עיגולי פינות, קומבינות. אז מה קרה פתאום שאנחנו מרוממים את האמת? וגם כן מה הרווח שיוצא מן האמת? אז אמרתי אמת, אז מה הרווחתי מהעניין? אחד מהרבנים הגדולים בארצות הברית בדור האחרון, כבר נפטר לפני כמה עשרות שנים, לפני 20-30 שנה, שמו היה הרב משה פיינשטיין. הרב פיינשטיין היה לו בקהילה שלו שם בנאות ירושלים, הוא היה רב קהילה, היה לו יהודי שחלה במחלה קשה בפתאומיות, משהו בלשון התנפח לו, ולא ידעו מה הסיבה לאותה התנפחות. הרופאים מחפשים, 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 ולא מוצאים. אז הרב פיינשטיין בא לבקר אותו, כי זה היה אחד מהתלמידים בקהילה שלו. ואז הוא שואל את אותו אחד, תגיד לי, מה אתה חושב? מה אתה מרגיש? הוא אומר, כבוד הרב, אני רוצה להגיד לך, אני רק לא נעים לי ליד כל האנשים, בוא נלך בחדר לבד. נכנס לחדר לבד, התחיל לבכות. הוא אומר, אני חייב להגיד לך מה שהיה. אני, לפני שבוע בדיוק, קראנו בתורה את הפרשה של לוט, שהיה בן אחי אברהם, ולוט, בסיפור, הוא בא על בנותיו,
והביא שני ילדים, עמון ומואב. ואני דיברתי עם האנשים בבית הכנסת אחרי התפילה, ודיברנו על זה שזה פשוט מעשה זוועתי, ואני דיברתי בצורה של גנאי על הבנות של לוט. הזכרתי אותם בצורה של גנאי. ובלילה שהלכתי לישון, חלמתי שבאות שתי נשים, והן אמרות לי שאנחנו הבנות של לוט, ואנחנו מאוד נעלבנו מאיך שאתה דיברת עלינו. תדע לך שאפילו אלוקים לא כעס עלינו. והם אמרו לו גם כן למה. אלוקים לא כעס עלינו על מה שעשינו, כיוון שאנחנו עודנו, יכלנו להגיד, כמו שאמרה האימא של יושקי, שזה קרה. כן. ולא אמרנו ככה. עודנו על האמת, ואפילו פרסמנו את זה בשמות של הילדים. מואב. במאב. וכיוון שכך, אלוקים אמר, זה שווה לי יותר מהכל, וזו הסיבה, ככה הם אמרו לו, זו הסיבה שנקבע בשמיים שהמשיח יצא מאיתנו, בגלל האמת הזאת. בגלל האמת הזאת, משיח הרי יוצא מרות המואביה. ואתה זלזלת, ואתה ביזית, ולכן העונש שלך יהיה כמו של המרגלים שדיברו שרה על ארץ ישראל, וזה באמת היה הסוף שלו, הוא נגמר תוך כמה ימים. נפטר. אותו אחד שדיבר שרה עליהם. והרב פיינשטיין, שהוא לא היה חסיד, כותב את הסיפור הזה בהקדמה לספר שלו. הוא אומר, אני ראיתי עד כמה זה אמת. שמעתי את הבן אדם מדבר, מה שנקרא ביטוי, ניכרים דברי אמת. ואתה ראית גם שלא היה שום סיבה לחולי, ולא היה שום דבר, ואתה ראית שהבן אדם נגמר. אבל מה למדנו מזה? אמת. אבל זה בן אדם שהכיר בתור טוב, בתוך שסיפר על הרב פיינשטיין. נכון, אבל כבר נגזר עליו. לפעמים זה קשה. מה הוא שונה בבנותיו שלות? כן. הוא הכיר בתור טוב, הן הכירו בתור טוב, למה הוא נגזר? הוא לא פרסם. הם פרסמו לכולם. הוא לא פרסם, הוא לקח את הרב בצד. אבל הסיפור התפרסם. כן, אחרי מותו. אני אומר עוד פעם, המסר הוא מסר אחד קל, לא עמוק. שמי שאומר את האמת, יש את הפסוק מודה ועוזב, ירוחם. הקדוש ברוך הוא לא בא בטרוניה עם בריאותיו. כאשר בן אדם לוקח את הדברים באמת, מתחרט, מקבל, אז הוא לוקח את הדברים, מרחם, הוא מוחל. זה כנראה השראה. השראה, כן. השראה, כן, זה פרשייה עמוקה, כן, זה פרשייה גדולה. אבל הסיפור הזה הוא יוצא דופן. הסיפור הוא יוצא דופן שבן אדם דיבר על אנשים שהם לכאורה עשו מעשה גנאי. הוא דיבר עליהם, אבל זה היה לא במקום. למה זה היה לא במקום? כי הם הודו, כי הם דיברו אמת. הם לא ניסו לטייח את מה שהם עשו. זה בכל מקרה לא במקום. מה אתה אומר? זה בכל מקרה לא במקום. מה? הדיבור לדבר, לזלזל. לא יפה. אני מקבל את מה שאתה אומר. כן, לא, אבל אנחנו גולשים, אנחנו גולשים. אתמול מישהי נדונה שהיא רצחה את הילדות שלו. אתה אומר, מי שמצטער וחולה, אז רחמים עליו. זאת אומרת, אם הייתה הולכת לדין תורה, אז היו מוציאים אותו? לא, כי מי שרצח, הדין תורה אומר שצריכים לרצוח אותו. מי שרורג, הורגים אותו. זה פשוט סוגיות שונות, פשוט, כן. שונה, שונה, זה לא אותו דבר. מה זה נקרא שהאדמו"ר הזקן אומר, אני לא רוצה להיפרד מהבעל שם טוב? א', הוא לא רוצה לשקר, אפילו להוציא מילה הכי קטנה של שקר, אבל יש משהו יותר עמוק מזה. הבעל שם טוב, כל העניין שלו היה לעזור ליהודים בזמן הגלות,
יש אמרה שאומרת שגם עד שנגיע לבית המרזח, בית המרזח היו קונים משקה חריף, עד שנגיע לבית המרזח צריכים גם כן קצת איזה כוסית קטנה עד שיהיה לנו כוח להגיע לשם. אז הבעל שם טוב זה נשמה שהקדוש ברוך הוא שלח לעולם, שאנחנו נוכל גם בזמן הגלות ככה לקבל איזה שהם אותות, איזה שהם מופתים, איזה שהם עזרות שונות בעבודה הפנימית שלנו, כדי שיהיה לנו קל, כדי שלא כל כך נהיה במצב נמוך. אני רוצה להסביר למה אני מתכוון. אחד מהתלמידים הגדולים של המגיד ממזריץ', צדיק המפורסם רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, הגיע אליו פעם יהודי שמאוד מאוד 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 כאוב, והכאב שלו היה מפני שהוא היה עשיר בעבר, והעשיר שנופל מנכסיו, אז הסבל שלו הוא פי כמה וכמה. הוא יודע איך אתה נכנס, הוא לא יודע איך אתה יוצא. אז רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, הגיע אליו אותו גביר שירד מנכסיו, ואומר, רבי, אני כבר לא מסוגל. הסבל שלי והכאב שלי הוא כל כך גדול, שאני כבר לא יכול להכיל את הצער, את הכאב. אומר לו רבי לוי יצחק, אתה יודע מה? אני פעלתי בשמיים, שאם תקנה כרטיס הגרלה, מפעל הפיס, אתה זוכה. לך תקנה. אותו אחד הלך וקנה. הוא היה צריך בשביל זה לצאת מהכפר הקטן איפה שהוא גר, ולנסוע לעיר הגדולה, קנה. כשהוא קנה זה היה ברגע האחרון שכבר סגרו את החנויות, והגלה שתיקח אותו חזרה לכפר הוא לא מצא, אז הוא נכנס לאיזשהו פונדק שם באותה עיר, להתגורר, לגור שם, ללשון לילה שם. באמצע הלילה דופקים על הדלת שלו. דופקים על הדלת ופותח את הדלת, הוא רואה אנשים אומרים לו, אנחנו העבדים של הפריץ, הוא רוצה לדבר איתך. יש פה פריץ שמתגורר פה, שלן פה, אכסניה גם כן, הוא רוצה לדבר איתך. אז אומר לו היהודי, מה אתה רוצה? הוא אומר, תגיד, נכון, יש לך כרטיס הגרלה. אתה קנית כרטיס הגרלה? אמר לו, נכון. גם אני קניתי. בוא נתחלף. אומר לו היהודי, למה? לא רוצה. הוא ידע שרבי לוי יצחק הבטיח לו שהוא זוכה. אמר לו, אני מבקש ממך בכל לשון של בקשה, זה קשור עם משהו שאני מרגיש, עם משהו שאני חלמתי, אני רוצה להחליף איתך, אני מוכן אפילו לשלם לך על ההחלפה הזאת. אז אומר לו היהודי, מה פתאום? לא מוכן. הוא מתחיל להעלות את המחיר, כמו במחירה פומבית. הוא הגיע עד סכום אסטרונומי יחסית לכרטיס, 1,000 רובל. אבל היהודי, לא רוצה, אני לא מוכר את הכרטיס, זה כרטיס שלי, אני לא מוכר אותו, אני קניתי אותו במיטב כספי. הפריץ אומר לו, מה, אתה לא מבין עברית? דיבה עברית. אתה לא מבין מה שאנחנו מדברים איתך? הפריץ אומר לו, אתה לא מבין מה מדברים איתך? אתה חושב שאני אעשה חשבון יותר מדי? תן פקודה לעבדים שלו, מתנפלים על היהודי, פושטים ממנו את הבגדים שלו, חפשים בכל זה, לוצאים את הכרטיס, לוקחים, מחליפים לו את הכרטיס, הוא זורק לו ככה 1,000 רובל, עוף לי מהעיניים. וכמו שאומרים, בימים ההם, פריץ, שהוא היה, איך אומרים, הבעל הבית, על כל האזור, על כל האנשים, אי אפשר היה לעשות כנגדו כלום, אי אפשר להתלונן, אין משטרה כנגדו, אין כלום. כך היה בימים ההם. היהודי הזה, מה זה בוכה, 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 ממש כולו צער. עוברים הימים, מגיע ההגרלה, והכרטיס שהוא קיבל מהפריץ זוכה. הוא זכה בסכום שאמור להעמיד אותו על הרגליים אחרי הנפילה שלו. הוא הולך לרבי לוי יצחק מברדיצ'וב, אומר לו, רבי, הכרטיס זכה, אבל מה זה הסיפור הזה של הפריץ באמצע? מה זה?
אומר לו רבי לוי יצחק, תדע לך, אני ראיתי שבשמיים המזל שלך כל כך למטה, שגם אם אתה תקנה את הכרטיס, לא ייתן, המזל שלך לא ייתן. אתה תקנה את הכרטיס הלא נכון. עם הברכה שלי תקנה את הכרטיס הלא נכון. לא הייתה לי ברירה אלא להזמין את שר החלומות ולשגע את הפריץ באמצע הלילה, שהכרטיס שנמצא בידיים שלך זה הכרטיס האמיתי. בזמן שהכרטיס האמיתי היה בידיים שלו. אבל אתה לא רצית. אז הוא היה צריך לעשות לך את זה בכוח. אז קודם כל, מהסיפור הזה צריך ללמוד משהו חשוב. שמה שנגזר על האדם, זה יבוא... גם בכוח. בכוח. זה יבוא גם בכוח. כולל את האדם הראשון, הרב? גם בכוח זה יבוא. כולל את האדם הראשון? שמה? כן, גם את האדם הראשון. לא אכל מהתפוח, היום נוזרים בכוח. אם האדם הראשון לא היה אוכל מהתפוח, היום מכניסים לו את התפוח בכוח לפה. ולכן נאמר נורא עלילה על בני אדם. דוד המלך אומר את זה בתהילים. אז זה דבר ראשון. מה שנגזר זה נגזר. אבל הנקודה השנייה זה שהקדוש ברוך הוא שולח צדיקים שיזיזו את העניינים. שולח שליחים. שיזיזו, ולפעמים אם אנחנו עקשנים, אז הוא מטפל טיפול נמרץ, שהדברים יזוזו באופן הנכון, וזה הפירוש שלי בזה שהבעל, אדמור הזקן אומר שהוא לא רצה להיפרד מהבעל שם טוב אפילו לרגע אחד. הוא ידע שיהודים נמצאים בגלות, הם צריכים סייעתא, הם צריכים עזרה, הם צריכים ברכה. מה זה בעל שם טוב? בעל שם טוב זה אחד שעוזר גם במצב קשה. זה בעל שם טוב. אז הוא לא מוכן להיפרד מהמהות הזאת הקדושה, כשהקדוש ברוך הוא שלח לעולם, שבמהות הזאת יש עזרה גם במצבים לא רגילים, גם במצבים לא שגרתיים. הוא לא מוכן את זה לוותר. אז הוא נשאר עם זה. אז הוא התחייבות לזה. וככה זה בכל דור. הקדוש ברוך הוא שולח אותות, מופתים, בצורה לא מוסברת, בצורה לא מובנת. גם למי שמתעקש לא לקבל אותם. שולח לו אותם בכוח. היה יהודי אחד, שאביו היה עשיר גדול. אחרי פטירתו של אביו, הוא ירש אחוזת פאר. שאבא חי בכל החיים. חודשיים אחרי הפטירה של אביו, מגיע אליו גוי, שכן, עם שטר מחירה. אביך מכר לי את האחוזה הזאת חודש לפני מותו. טוב, הבן לא גר באותה עיר, היה גר בעיר אחרת. אביך מחר, הנה תראה, זה החוזה, זה חתום, הכל פה עם תעודה, הכל בסדר. הבן אומר, אף פעם לא שמעתי מאבא שלי דבר כזה. לא שמעת, אבל זה היה. איך אומרים? שטר מוכח, מה אתה רוצה? יש פה עדים וזה. תביא את העדים. הביא לו עדים. אבא שלך מחר. אומר, לא יכול להיות. אבא שלך מחר. אני נותן לך 30 יום. להתפנות מפה. אתה לא מתפנה מפה, אני שולח את זה להוצאה לפועל. הוצאה? תוציא אותך לפה. אז הוא היה בכאב גדול. עוד פעם, אז מה עושים יהודים כשהם בכאב גדול? פונים לצדיק. הוא פנה לצדיק בדורו, הרב שלו. היה בעל דברי חיים מצאנז. מגיע אליו, אומר לו דברי חיים, מה? כך הוא עשה לך? תביא את השטר. היה לו, תביא לו העתק. תסתכל. אל תדאג. אני מייצג אותך במשפט. הוא מגיע, מגיע הזמן של התאריך של המשפט. הרב מצאנז מגיע, אומר לשופטים, כבוד השופטים, אתם שמעתם פעם מה זה נקרא אדם דתי? אמר לו, בטח, אדם דתי זה אדם שומר את המסורת של דת משה.
אז הוא אומר להם, מה אתם יודעים על דת משה? אז הם אומרים לו שהם שומרים יום שבת, שהם יום כיפור הם צמים, זה מה שאנחנו יודעים. בואו תסתכלו בשטר, מתי הוא נכתב? יום כיפור שחל בשבת. וככה השופטים מיד אמרו, זה שקר וחזר. אז זה לא סתם הדברים הללו. להיות מחובר לבעל שם טוב. להיות מחובר לבעל שם טוב, לא להיפרד מהבעל שם טוב. לא להיפרד מדרך הבעל שם טוב. אדמור הזקן, לא סתם מספרים לנו את זה. מספרים לנו את זה מפני שבזמן הגלות זה התחנה דלק שיש. אתה נוסע, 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 אתה צריך לקחת דלק באמצע הדרך. הבעל שם טוב וממשיכי דרכו הם התחנות דלק שהקדוש ברוך הוא יציב בזמן הגלות. רואה אמונה, נותנים כוח, נותנים חיות, נותנים סייעתה. ראיתי אתמול בתוועדות במקום אחר. בן אדם בא ואומר, תשמע, אני לא אדם דתי, במובן הרגיל של המילה, אבל אני, הוא מאמין. מאמין בצדיק, מאמין ברבי, מאמין. הוא מתחיל לספר, איש עסקים גדול, עשיר. והוא מתחיל לתאר, מתחיל לספר מה עבר עליו. אני מנוע מלתת פרטים, זה יהיה מזה, לא אגיד פרטים. אבל אתה רואה איך שהרבי הוליך אותו שלב אחרי שלב. פרט אחרי פרט, מקורות קודש, שלב אחרי שלב. הוא קנה את מה שהוא צריך לקנות והרוויח מאות אלפי שקלים. ונמנע מלהיכנס לעסקה שכולם אמרו שהיא העסקה הכי מבטיחה. וזה, אומר זהו, זה הספיק לי, אני כבר ראיתי, יש סדר בבריאה. הקדוש ברוך הוא עוזר, הקדוש ברוך הוא מסייע באמצעות עבדיו הצדיקים. יש את זה, זה דבר שקיים. ואני עמדתי מולו, בן אדם, הוא לא חובש כיפה. ולא זה, והוא מספר לך את זה, ואתה רואה מה זה, באיזה אמונה, ולא מדובר באדם רגיל, מדובר באדם שהוא, יש לו עסקאות בסדר גודל. כן, זה באמת ככה, זה עובד בפועל ממש. אז איך אנחנו מתחברים לכל העניין הזה, כשאנחנו נמצאים ביום, יום יוטט קף, כסלב, יום זכאי, יום של ששואבים ממנו קדושה, יום שלוקחים ממנו עוצמה, יום של סייעתא דשמיא, אנחנו צריכים ביום הזה לקבל איזושהי החלטה. מה זה החלטה? החלטה יכולה להיות דבר הכי קטן שהוא, אבל בדבר הכי קטן הזה הוא צריך להיות בפנימיות. מה זה בפנימיות? כשהבעל שם טוב, אני אומר הבעל שם טוב, כשהאדמור הזקן היה בכלא, נכנס לכלא, אז הוא ביקש, לפני שהוא נכנס, שישלחו מישהו לרבי לוי יצחק מברדיצ'וב, שסיפרתי עליו קודם, שיתפלל עליו, שיעשה לו פדיון נפש. וכשאותו שליח הגיע לרבי לוי יצחק מברדיצ'וב, והוא שמע את מה שקרה לאדמור הזקן, הוא נפל על הרצפה והתחיל לצעוק בכאב שאסרו את הרב בעל התניה. ואז הוא שאל את השליח, תגיד לי, בעל התניה באותו זמן שלקחו אותו למאסר, הוא היה תרוד? אז הוא אמר לו, הוא היה תרוד רק בחיצוניות, אבל לא בפנימיות. אומר השליח ש, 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 שנשלח לעשות את הפדיון נפש. אז הוא אומר לו, מאיפה אתה יודע? אומר לו, אני הסתכלתי, אני ראיתי שכשעצרו אותו, היה צריך לאסוף את החפצים שלו, לשים במזוודה, את הנעלי בית הוא שכח לקחת. את התפילין הוא לא שכח לקחת. אז מזה הבנתי שהוא תרוד, אבל הוא תרוד רק בחיצוניות, אבל לא תרוד בפנימיות. אז רבי לוי יצחק מאוד מאוד אהב את התשובה הזאת, ואחר כך הוא שאל אותו, מה השם של אמא שלו, כדי שאני אעשה לו את הפדיון נפש? הוא אומר, אני לא יודע את השם של אמא שלו. אז הוא פתח חומש, הוא ראה מיד את הפסוק, וירא יעקב כי יש שבר במצרים,
נפל לו ככה, שבר ראשי תיבות שניאור בן רבקה. וזה באמת השם שלו. שניאור זלמן בן רבקה, ככה. ואז הוא עשה לו את הפגיון נפש, והוא שלח. כשאני קראתי את זה על רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, שהוא שאל אם הוא טרוד בחיצוניות, טרוד בפנימיות, אמרתי לעצמי, אנחנו צריכים ללמוד לפחות משהו מאדמו"ר הזקן, שגם כשאנחנו נמצאים במצב של טרדה, את הדברים הפנימיים שלנו אנחנו לא שוכחים. את הדברים שחשובים לנו אנחנו לא נשכח. היה רב אחד, תמיד לפני שהיה יוצא מהבית, היה אומר לאשתו לאן הוא הולך. תמיד. ככה כל השנים. יזקין כבר, היה קשה לו לרדת במדרגות, אחרי שירד לרחוב, פתאום נזכר שלא אמר לאשתו לאן הוא הולך, חזר חזרה, 10 דקות לקח לו, ואמר שהוא יוצא, ביקש סליחה שלא אמר והלך. שאל אותו התלמיד שלו, למה עשית את זה? אמר לו, תראה. הוא אמר, תראה, אם הקשר שלנו הוא קשר חיצוני, שלי ושל אשתי, אם הקשר שלנו זה קשר חיצוני, מה זה נקרא קשר חיצוני? משתלם לנו לגור ביחד בבית אחד. היא לא רוצה להיות לבד, גם אני לא רוצה. כן, זה מה שנקרא ביזנס. מתאים לנו, אם זה כל הקשר, אם זה כל העניין, זה לא... אז זה לא, העסק לא שווה, העסק לא משתלם. מה זה עסק משתלם? שאתה חי עם הנקודה הפנימית שמאחורי הקשר. ומהי הנקודה הפנימית? שאנחנו בעצם נשמה אחת. ואם זה קשר של נשמה, קשר של נשמה זה קשר כזה שאתה לא יכול לבטל אותו כלאחר יד. זה קשר, זה קשר שבשבילו אתה חוזר ואתה אומר לאן הלכת. מה זה נמדד בעשק? מה אתה אומר? אבל אנחנו בכלל לא נמדד בעשק. נכון, הוא לא נמדד בעשק. אתה החלט את המשפט מהמילה עשק, והוא כבר לא במקום. זה בדיוק מה שאני רוצה לשלול, נכון. זה לא עסק, זה משהו הרבה יותר עמוק מעסק. עמוק לגמרי, כן. וזה בדיוק הנקודה שהחסידות, חסידות... אתם יודעים מה זה נקרא בן אדם שחי רק בחיצוניות? באמת, זה מתוך בדיוק המקום הזה של הבעל שם טוב. אתם יודעים מה זה נקרא, מה זה נקרא חיצוניות? מה זה נקרא קשר של חיצוניות? זה חייב להיות משהו אמיתי. מה זה נקרא קשר של חיצוניות? אתה יכול אפילו להיות מחובר לצדיק בקשר של חיצוניות. אתה יכול להיות מחובר לקשר של נישואים בקשר של חיצוניות. וזה נראה לך לפעמים שזה פנימי, זה הכי מעצבן. זה בדיוק הולך למקום שרציתי להגיד עליו קודם. זה הכי מעצבן. בעל שם טוב, שניאור זלמן. כן. לא הסכים לוותר על שמו, ולכן לא יצא מבית האחרון. עכשיו תלך עם זה עד היום, ותשאל את השמחה. איך זה יכול להיות? 17 חסידויות, שכולם בעל שם טוב, לא יודעות לדבר אחת עם השנייה. זה קשר של חיצוניות. אחד מהצדיקים הגדולים הגיע אליו פעם תלמיד חסיד, והחסיד אומר לו, אין לי פרנסה. בגלות רוב הבעיות של היהודים זה פרנסה. גם רוב הבעיות של שלום בית זה פרנסה גם כן. הגמרא אומרת במסכת בבא מציעא שכשנגמר הסעורים בקד נגמרים, מתחילות הבעיות של שלום בית. בקיצור, הגיע אדם שזקוק לישועה בפרנסה, הוא מגיע לרבי שלו. הוא אומר לו, רבי, אין לי מה, זה בכפר שלי, אין לי ממה להתפרנס. אין. זאת אומרת לו, אין שום דבר שאפשר לעסוק בו, אי אפשר לחקור משהו מן הפריץ. פריץ היה... אז הוא אומר, יש אגם אחד, האגם הזה ריק, אין בו דג אחד לרפואה, אין בו כלום. אף אחד לא לוקח את האגם הזה, אף אחד לא חוכר אותו. אז הוא אומר לו הצדיק, תחקור את האגם הזה.
ותראה איך הוא יתמלא בדגים. רק מה אני עושה איתך תנאי? 10 דגים ראשונים בכל שבוע, תביא אליי בשביל של האורחים שאני מארח בשבת. 10 דגים ראשונים אני רוצה שתביא אליי. אז החסיד הזה קיבל, חכר את ל-10 שנים את האגם בפרוטות, כי כולם ידעו אין שם כלום. הוא רק זורק את המחמורת. וואו. דגים עולים שם בלי סוף. מכרה זהב. מקפיד כל פעם את 10 דגים הראשונים לשלוח לצדיק. למה הצדיק עשה את זה? כי יש אדם שאין לו מזל. אבל כשזה הופך להיות של הצדיק, אז פתאום יש לו מזל, כי זה המזל שלו, לא של ההוא. ויהי היום, לפריץ יש יום הולדת. אז הפריץ רוצה דגים. הוא מגיע אליו ביום ראשון, אומר לו, יש לך דגים היום, תביא. אומר לי, יש לי דוג גדולים יפים, אבל זה אני שומר, אני צריך להביא את זה ביום שישי לרב שלי. לא באמת, עד אז אתה תוכל לקחת עוד, תן את אלה, תביא. לחץ עליו, לחץ עליו, לחץ עליו, לחץ עליו, נתן. מהרגע הזה, התייבש האגם. הלך עוד הפעם, אומר לרב שלו, רב, מה אני אעשה, הפריץ אמר. אני אחזיר, אבל אל תשכח פעם הבאה, אל תשכח. זה אני אתן לכם דוגמה, מה זה נקרא בן אדם שהקשר שלו? קשר חיצוני. הוא לא היה ממש מחובר, היה מחובר, אף אחד לא יכול להזיז אותו. אבל ברגע שאיך אומרים, זה קשר של עסקיות. למה, ברכת אותי, יאללה, קיבלתי, יאללה, עשיתי, קח את 10 דגים שלך ותן לי ראש שקט. אבל איך אתה משתדר עם החלק של המשפט של הרב שאומר, אל תשכח בפעם הבאה? שנייה. לא מתאים לי. שנייה. אם זה הקשר שלהם, זה קשר חיצוני. זה לא קשר פנימי. כשהאדמו"ר הזקן מלמד אותנו שכשהוא נכנס למאסר, אז הקשר שלו עם מה שהוא מאמין, עם מה שהוא חושב, עם מה שהוא אוחז, הוא קשר פנימי, אז הפירוש הוא שדבר פנימי אתה לא שוכח. ובזה אתם יכולים למדוד את עצמכם. כל אחד, אנחנו אומרים, בחיים היומיומיים. זה שאני עושה, לפעמים אני עושה הרבה דברים, אבל מה אני שוכח כשאני בלחץ? ומה אני זוכר כשאני בלחץ? זה האמת המידה להאם הקשר שלי הוא קשר פנימי, או שהקשר שלי הוא קשר חיצוני. זה האמת המידה, שם אתה נמדד. והאדם היהודי צריך להשתדל, איך אומרים, לעשות עבודה עצמית, שאותם הדברים שבהם הוא מאמין, אותם הדברים שבהם הוא אוחז מהם, שהם יהיו אצלו הדבר שהוא לא שוכח אותו בכל עת ובכל מצב. שלא יהיה מצב כזה של שהוא חיצוני, שאתה לא מבחין, שלא תפס אצלך מקום. כשהאדמו"ר הזקן ישב בכלא, במאסר, הוא לא אכל. בימים הראשונים לא הכניס שום דבר לפה. ולמה? כי האוכל לא כשר. הוא אוכל רק כשר, הוא לא מוכן לאכול לא כשר. תפסו אותו, פחדו שהוא רוצה להתאבד. הוא מפחד מהמשפט. אז החיילים התחילו לנסות לפתוח לו את הפה בכוח. כדי להכיל אותו. עבר שם איזה שר בממשלה, הוא שמע את הצעקות, שמע את איך אומרים, את הכאב, אומר להם, תשמעו, זה אדם חכם. אדם חכם לא עובדים איתו בכוח, עובדים איתו במוח. תנו לי לדבר איתו. אני רוצה לשוחח איתו. הוא בונה לאדמו"ר הזקן, ומתחיל לדבר איתו. הוא רואה שמדובר באדם מאוד חכם, דיבר איתו על כל מיני תחומים. זה היה השר בשאלה המפורסמת שהוא שאל את אייקה, והאדמו"ר הזקן ענה לו, והוא התפעל עוד יותר, ואז הוא אומר לו, למה אתה לא אוכל?
אומר, כי האוכל לא כשר. אומר לו השר, אבל אם אתה לא תאכל, אתה בטוח מת. ואם תאכל, יכול להיות שתצליח במשפט ותצא חי. אומר לו השר, אומר לו אדמור הזקן, אבל לא כשר, אני לא מוכן לאכול, אפילו אם אני אמות. אז הוא אומר לו, אבל למות זה מאבד עצמו לדעת, זה דבר חמור ביותר. אומר לו אדמור הזקן, אף על פי כן. אני לא יכול. לא מכניס לפה שלי מה שלא כשר. לא מכניס. אמרתי, מה זה פה? זה רק מי שיודע את הערך של אוכל כשר. מי שיודע מה זה, מי שיודע את המשמעות הפנימית של זה, מי שיודע מה עושה אוכל לא כשר לנפש, מסוגל להגיד דבר כזה. לא מוכן, על זה אני לא מוכן לוותר בשום פנים ואופן. מספרים על אחד, בשבת, בסוף הוא אמר לו, אם אני אביא לך את האוכל הכשר, אתה תקבל. אז הוא אמר לו, אם אתה תביא את זה, זה תשובה חכמה. רק השנה שמתי לב לזה בתוך הסיפור. אמר לו, אם אתה תביא את זה ואף אחד אחר לא ייגע בזה באמצע הדרך, אני מוכן. אז הוא אמר, אני אביא לך. מה אתה רוצה? הוא אומר שעכשיו העקבה שלי לא יכולה לאכול כלום, חוץ מאיזשהו משהו של, של כמו ריבה, משהו כזה של... צנון? צנון זה כבד, צנון. משהו כזה שמאכל מרקחת כזו של פירות, משהו עדין. אז הוא הלך ליהודי ועשה לו, אבל אותו יהודי היה פיקח, ואדמור הזקן חזה את זה. הוא הכניס תחת האוכל פתק, שהוא רוצה לדעת מי זה שהוא שולח לו את האוכל. כי זה היה סוד, לא גילו שהאדמור הזקן נמצא במאסר, אף אחד לא ידע איפה הוא. לא ידעו אם הוא חי בכלל, לא ידעו שום דבר. אבל בזכות זה שהאדמור הזקן אמר שאף אחד לא ייגע באוכל, רק אתה, אז הסוהרים והשומרים, כל הפקודות של בית הסוהר לא נגעו בזה. אז הפתק הגיע אליו. אז הוא השאיר קצת מהאוכל בסוף, וכתב תשובה, מי הוא שאוכל? וככה זה עבר לעדת החסידים שהוא חי. אבל נחזור חזרה לסיפור, נחזור חזרה, כן? איך אומרים שהחבר'ה לא ירגישו שאתה נמצא לבד בשיעור, אז נמתין, בסוף נדבר, כן. נחזור חזרה לנקודה של האוכל הכשר. מספרים על אדם שבשבת, כל השבת הוא היה נשאר ער. אתם יודעים שבשבת ראשי תיבות, שינה בשבת, תענוג. אז באו ואמרו לו, שינה בשבת תענוג. אז הוא אומר להם, אתם יודעים שנפוליון היה יושן מעט מאוד. שאלו אותו, למה אתה יושן מעט? אמר להם, אם אתם הייתם מרגישים מהי ההרגשה של מלך, אם אתם הייתם מרגישים מהי ההרגשה של מלך, אם אתם הייתם מרגישים מהי ההרגשה של מלך, לא הייתם רוצים לבזבז אותה בשינה. ככה נפוליון אמר לחבר'ה, לכן הוא לא יושן. אז אמר אותו רב שכל השבת היה נשאר ער, אם אתם הייתם מרגישים כמו שאני מרגיש את קדושת השבת, לא הייתם רוצים לישון, הייתם רוצים לנצל כל רגע של שבת. שבת מלכה, יש לה איזשהו אור עליון, יש לה אור קדוש, אני רוצה לספוג אותו למשך כל ימות השבוע. אז אני אומר אותו דבר, האדמור הזקן מוכן למסור נפש, העיקר שיבוא אוכל כשר. לא אכפת לו, והוא לא אמר מליצות. אם הוא אמר שהוא מוכן למות על זה, זה היה אמת, הוא לא היה שקרן. אז מה ההסבר? מכיוון שאם אתה מבין מהי המשמעות של אוכל כשר, עם כל מה שזה כולל, אז אתה מוכן ללכת על זה, כמו שאומרים, על החיים ועל המוות, בלי שום חשבונות כלל ועיקר. אבל יש כאן עוד משהו. כשאדם צריך לאכול אוכל כשר, אז הרבה פעמים הוא צריך לקוף את עצמו. הוא נמצא באמצע הדרך,
יש פה איזה מסעדה, אבל לא בדיוק בקשרות, עוד כמה קילומטר, צריך לעשות כפייה עצמית, וזה לא קל. אדם שיודע מה הערך של אוכל כשר, מסוגל לעשות גם את זה. כמה אוכל כשר נותן לה עוצמה, עוצמה פנימית, למוח, ללב, ליכולת הריכוז, ליכולת התחושות הנכונות, המתאימות. זה משהו עוצמתי, זה משהו גדול. כאשר... מרכיב בריאותי טוב שזה לחסן את הבן אדם, האוכל הקשר. יש עוד דברים. אבל זה בעיקר. חסן את הגוף, חסן גם את הנפש. זה גם, זה לא בעיקר. בעיקר זה שאלוקים ציווה לא לאכול את זה, זה בעיקר. מעבר לזה, יכול להיות גם דברים נוספים. הוא הרי ברא את המזון. אז זה לא פשוט. כן. נכון. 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 בוודאי שזה נכון מה שאת אומרת. לכן כל זה הסיפור אני מספר, אנחנו חס וחלילה לא בשואה ולא במאסר. איפה אנחנו? אנחנו בלחכות עוד קילומטר למצוא את המסעדה הכשרה. שם אנחנו נמצאים. וזה עבודה, עבודה. לפעמים צריך לאדם ללמוד, לקוף את עצמו. לפעמים האדם צריך ללמוד. זה שווה בשביל לשמור על הנשמה, לשמור על הנפש. זה כדאי. זה לא חלילה מצב של פיקוח נפש, מסירות נפש, כמו שהיה אצל בעל התניא. היה אדם אחד, אני אהבתי את הסיפור. היה אדם אחד שישב, הוא אהב להריח טבק. זה גם התמכרות. הוא אוהב להריח טבק. הוא כבר שוכב על המיטה, בא לו פתאום קמצוץ, הוא רוצה לקחת טבק, אבל הטבק נמצא במטבח, בחדר השני. עכשיו לקום, ללכת, הוא מתחיל לחשוב. אבל להריח את הטבק עכשיו זה תאווה. אני לא יכול לשלוט בעצמי, זה לא טוב. אתה יודע מה טוב, אני הולך לישון, אז הוא מתחיל עכשיו לעצמו. אבל למה אני לא רוצה ללכת? כי אני עייף, אז אני מתעצל עכשיו ללכת למדבר, לקחת את המים. בעצלות זה גם לא טוב. אז אני לא יודע איפה אני נמצא. בתאווה או בעצלות? אז הוא קם, הלך למדבר, הסתכל על הקופסה וחזר חזרה. איך אומרים שלא נבריח, לא ירוויח משום צד, לא מהעצלות ולא יפסיד מהתאווה. העבודה שלנו זה נקרא עבודה פנימית. אף אחד לא יראה מה, זאת אומרת, אף אחד לא ידון אותך בבשר ודם, אלוקים הכל רואה. אבל בבשר ודם אף אחד לא ידון אותך על מה שאתה עושה. אף אחד לא ידעת אם קמת, הלכת, התעצלת, נפלת או התאפקת. אף אחד לא קולט את זה. זה משהו מאוד עמוק, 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 עמוק בתוך הנפש שלך. אבל זה העבודה, העבודה הפנימית של האדם, שהוא יהיה מסוגל להכיל את הכפייה הזאת. כפייה קטנה. אתם יודעים בנפש איזה עוצמה הנפש מקבלת שהאדם כופה את עצמו ומנצח? אבל תגיד, מה במקום הזה הצבח עקרוני? כמה האדם, שנייה, אנחנו סיכמנו שאנחנו בסוף בדשא, אנחנו אחר כך. חורזה. כמה, אני אגיד לך למה, מכיוון שכל אחד יש לו את השאלות שלו. יש אדם שמתעניין בזה, יש אדם שמתעניין בזה, יש אדם שמתעניין בזה. אז השאלות שלי אולי לא מעניינות אותך. השאלות שלך אולי לא מעניינות אותם. צריך ללכת ככה לאט לאט בין הטיפות. הנקודה היא שהעבודה הפנימית של האדם, ההתקפיה הפנימית של האדם, ההשתדלות הפנימית של האדם צריכה להיות בזה שהוא מסוגל לעמוד על העקרונות שלו. אם האדם מסוגל לעמוד על העקרונות שלו, הוא בן אדם. ואם האדם לא מסוגל לעמוד על העקרונות שלו, אז הוא מסכן במקרה הטוב, אולי יותר גרוע מזה גם כן. בא פעם אחת לבעל התניא בהזדמנות אחרת, בא פעם אחת
חסיד, לא חסיד, אדם. בא פעם אחת אדם לבעל התניא ואמר לו, כבוד הרב, אני אוהב לשמוע את הפילוסופיה של זה, וללמוד מהחוכמה של זה, ולהתעסק עם זה, ולדבר עם זה. אמר לו בעל התניא, אסור להתחבר לאנשים, אסור להתחבר לאנשים רעים. אומר לו אותו אחד, כבוד הרב, עליי זה לא משפיע. אנשים רעים לא משפיעים עליי. אני בכלל בן אדם שאין אין עליי השפעה. לא יכולים להשפיע עליי. אמר לו, מה הראיה שעליך לא יכולים להשפיע? אמר לו, פשוט, אני גם חבר של החסידים שלך כבר הרבה זמן. לא השפיעו עליי לטובה. לא השפיעו עליי לטובה. אז לכן אני מרגיש פתוח, אני יכול, אין לי שום בעיה, יכולים לעשות משהו. אומר לו האדמו"ר הזקן, אתה טועה, וזה כלל מאוד חשוב, מה שאמר לו האדמו"ר הזקן. בהלכה כתוב שאם דבר טהור, עוד מעט חנוכה, כן? השמן טהור. אם דבר טמא נגע בדבר טהור, מספיק נגיעה, זה כבר מטמא. אבל אם אתה רוצה שדבר טהור יתאר משהו אחר, הוא צריך להיות בלוע בו. יש בבית המקדש, היה בשר של קודשים, קלים, והיה בשר שהיה נקרא קודשי קודשים. מתי בשר של קודשים קלים היה הופך להיות קודשי קודשים? רק אם הוא התבשל ביחד. פעולת הבישול מפליטה ומבליעה זה מזה ומכניסה בו גם כן. אומר לו האדמו"ר הזקן, אתה מהחסידים שלי לא התערבבת בהם. עמדת מהצד כמו איזה עיתונאי. ובגלל זה אתה נשארת בחוץ, אז לא קיבלת שום דבר. ואילו לחבר'ה מהזה, הפילוסופים האלה שיכולים לקלקל אותך, מספיק שתיגע בהם אתה כבר מתקלקל. זה הסדר בעולם. למה הסדר הזה הוא ככה? למה זה ככה? כל דבר ששייך לקדושה, עד שאתה מכניסים אותו למאיים, צריך עוד הפעם ללעוס, ועוד הפעם ללעוס, ועוד הפעם ללעוס, עד שהוא נכנס. לעבוד. וצריך לעבוד קשה עד שהוא נכנס. אבוידי. כל דבר שקשור לככה, זה בצ'יק. מי שיש לו ילדים קטנים, רואה את זה. אתה מנסה להחדיר לילד שלך ערכים של נימוס. אתה רוצה להחדיר לילד שלך ערכים של לימוס, אתה צריך עוד הפעם, אפילו הרגילים פשוטים, לאכול עם סכין ומזלג. שיוכל, איך אומרים, לא עם הידיים. דוגמה. גם זה, אתה צריך לעשות השתדלות, ועוד השתדלות. ועוד השתדלות, ועוד השתדלות. ואז כולה היי ואולי, ככה אומרים, אתה מצליח לעשות שהילד שלך יאכל בהרגלי אכילה טובים, נעימים. ואילו כאשר מדובר במילים של הרחוב, מילים לא נקיות, הוא הולך יום אחד בגן וחוזר לך, לא יודע, פושטק, אבל מלא ב... מילים חדשות, מלא מילים חדשות יש לו. למה זה ככה? זה בדיוק הרעיון הזה שאמר האדמו"ר הזקן. כל דבר שקשור לקדושה צריך עמל, צריך יגיעה כדי להחדיר אותו בפנים. כל דבר שהוא קשור ל... איך אומרים? שטויות, זה הדבר הראשון שנשאר לך בראש. ככה זה. אתה יוצא משיעור, הרבה פעמים אתה יוצא משיעור, אתה שואל את האנשים, מה אמרו בשיעור? איזה בדיחה הוא אמר שם, חבל על הזמן. איזה בדיחה. ומה עוד היה בשיעור? תראה, הוא דיבר על הנושא הזה, אתה יודע, דיבר שם. זה הטבע של בן אדם. כל החסידות, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את הבעל שם טוב. והאדמו"ר הזקן, כל עניינו, כל מה שהוא יסד את תורת החסידות היה על רקע מה? מה הוא רצה? שאנשים ילמדו לשים את האצבע על הדבר הנכון, על הנקודה הנכונה.
תשים את האצבע על דבר שהוא חשוב עקרוני. אתם יודעים איך עושים את זה? זה לא קשה. אם אתם רוצים, אפילו שאתם קוראים עיתון, כן? לא שזה מומלץ, אבל אפילו שאתה קורא עיתון, תנסו לבחון את עצמכם אחרי שקראתם משהו, שמעתם משהו, מה הנקודה הכי חכמה פה במה שקראנו? סתם, שהבן אדם ירגיל את עצמו לחפש את הנקודה היא בעלת התוכן, הנקודה שיש לה משמעות לחיים, הנקודה שהיא שווה, לא, את, מה עושים עם העיתון אחרי יום? לא שווה כלום. מה אני יכול לקחת מהעיתון מסר שהוא יכול להיות מסר גם למחר, לא רק להיום? או, זה העבודה הגדולה. אם האדם מרגיל את עצמו, בא אליי פעם אחת מורה בישיבה לצעירים, בני 13-14, לחיים, לחיים. חיים לברוך. אומר המורה, ישיבה קטנה, כן. הוא אומר לי, תשמע, אני... החסידות, אנחנו לומדים חסידות, אנחנו מורה בישיבה, מלמדים חסידות, הם לומדים כמה שעות ביום חסידות. אתם חושבים שהם כמוכם, מתעניינים וזה, ילדים צעירים, לא מעניין אותם שום דבר. איך אתה יכול, הוא אומר, אני לא יודע מה לעשות. הילדים לא מעניין אותם. מה אני עושה? מפחדים מהמבחן וזה, אבל לא באמת מתעניינים. אמרת לו, תשמע עצה. תגיד להם שיקראו בינם ובין עצמם את העמוד הזה. אחר כך תיכנסו לכיתה, אבל אתה צריך להכין את עצמך לפני זה. תכין את עצמך, תחפש איפה הביטוי הכי יוצא דופן פה. איפה הדבר הכי מיוחד. איפה יש מסר לחיים שלכם. בחמש שורות הבאות תביאו לי תשובה לשאלה כזאת וכזאת. אתה תשאל את השאלה והם יצטרכו לחפש את התשובה. הוא אומר לי, מה אתה לא יודע אחרי ההצעה הזאת היה אש בכיתה. כל אחד מתעמק ושואל ומחפש ו... למה? חווייתי. זה הפך להיות, זה הפך להיות משהו שנוגע, זה הפך להיות משהו שתופס, זה הפך להיות משהו שמדבר אליי, זה לא רק מה ששם. מה? צריך להוציא, לדעת אם אתם מרגילים את הצעירים זה גם את עצמכם. אם אתם מרגילים כל דבר שאתם קוראים, שומעים, מה הדבר הכי חשוב כאן? מה הדבר הכי חכם כאן? מה הדבר הכי מצחיק כאן? מה הדבר הכי תועלתי כאן? מה הדבר הכי שאפשר למכור אותו לאחרים? אתם עושים את עצמכם חכמים בכוח. אתה הופך להיות חכם. אדם שיודע להגדיר דבר, זה אדם חכם. האדמו"ר הזקן רצה שבני אדם ידעו מה הם חיים. האדמו"ר הזקן רצה שבני אדם ידעו לשים לב בתוך נבחי הנפש שלהם, מה זה פנימיות ומה זה חיצוניות. מה זה ספר התניה? על ההתחלה, מכה נותן לנו בפרצוף. באמת, סליחה שאני אומר את זה. אתה חושב שאתה בסדר. כל אדם, פחות או יותר, חושב שהוא בסדר. נכון או לא? בסדר, בגדול. כאילו, בגדול, אני בסדר. בא האדמו"ר הזקן בספר התניא, מיד בהתחלה, בפרק הראשון, הוא מתחיל לעשות הסבר מנתח בצורה מאוד הגיונית, מאוד מאוד מוחלטת ומוחצת, שצדיק זה אחד שבכלל אין לו חשק לרע. ובינוני זה אחד שיש לו חשק לרע, אבל הוא לא מבצע את זממו, לא מוציא את זה, לא במחשבה שלו, לא בדיבור שלו, לא במעשה שלו. ומה זה רשע? רשע זה שיש לו, ולפעמים הוא מנצח, לפעמים הרע מנצח אותו. בקיצור, הוא שם אותנו בדרגה האחרונה. כן, מה זה? זה חלק מהשנאה והקנאה שרכשו לו החברים שלו. הפרק על ההתחלה. איך אומרים? הכרה, תסתכל בראי, הכר את עצמך. דבר ראשון, על המכה הראשונה. מה הוא רצה בעצם מאיתנו? חבר'ה, החיים הם מאוד רציניים. החיים הם מאוד מאוד מהותיים. אתה יודע להגדיר את עצמך באמת מה אתה? אתה יודע להגדיר לעצמך לאן אתה יכול להגיע? אתה מבין איזשהו דירוג של מעלה, של חיסרון, של טוב, של יפה, של מכוער? אם אני נחלק לכם עכשיו דפים ואני נותן לכם שאלות מכשילות, מה זה... מי הוא האדם הנכון? מי הוא האדם הצודק? מי הוא האדם הנבון? אני אקבל פה תשובות כפי מספר הדפים. מדוע?
מפני שאנחנו לא מספיק התרגלנו לדעת להגדיר טוב מהו, חכם מהו. זה, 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 זה דבר שצריכים לעבוד עליו. זה לא דבר שקורה מאליו וממילא. האדמו"ר הזקן נתן את החסידות משום שהוא רצה שבני אדם יהפכו להיות אנשים כאלה שהם מסתכלים מה בפנוכו. בכל דבר שהם רואים, כל דבר שהם לומדים, הם מחפשים להפך אותו לכל הצדדים. זה לא עובר להם, מתגלץ להם ככה בפשטות, בשטחיות. הוא נותן מכת מוות לשטחיות. לא יכול לסבול את השטחיות. אומר, השטחיות, הרדידות הזאת בחיים, זה רדידות שהיא הרסנית. היא לא בונה את האדם בשום מקום, בשום כיוון. לכן הוא קרא לחסידות שלו חב"ד. אתה קודם כל, כל דרעיון צריך לבוא בנקודה, ואחר כך בהתפשטות לאורך ולרוחב, ואחר כך להתעמק בו. זה עושה את האדם להכיר את מהותו, מי אני ומה שמי, לאן אני שייך, לאן אני לא שייך. כל המהות הזאת הופכת אצלו להיות מאוד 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 חזקה. וזה היה, כמו שאומרים, הרצון שלו, השאיפה שלו להעמיד חיילים, וכל אלה שיושבים פה הם חיילים שלו. אחרת אם הם לא חיילים שלו, מה הם עושים כאן? כל הנשמות שקשורות לאדמו"ר הזקן, זה נשמות שיושבות פה, וגם אלה שלא יושבים. אבל אלה שיושבים זה בעיקר. האנשים שאצלם זה כבר בא בגילוי. שמה? הם מחפשים את האמת. הדור הזה יש לו שייכות מאוד מאוד ישירה לאדמו"ר הזקן, דור שמחפש את האמת. דור שמחפש את האמת, אז מגלים הונאות, מגלים זה, לא אוהבים את ה, איך אומרים, את הפויל שטיקס, לא אוהבים. רוצים שהדברים יהיו כמו שהם. אז נחזור חזרה לעניין של הכשרות. העניין של הכשרות הוא מאוד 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 משמעותי בשביל היושר הפנימי של האדם, ובשביל היכולת שלו להתעמק, היכולת שלו להבין, היכולת שלו להשכיל, היכולת שלו להתחבר לאלוקים בצורה גלויה, לא רק בצורה נסתרת. גם אדם שלא אוכל כשר מתחבר לאלוקים, אם הוא יהודי, אבל יש התחברות חיצונית ויש התחברות פנימית. היכולת להתחברות פנימית זה האכילה הכשרה. אני רוצה לספר לכם סיפור שנמסר במסורת. בעיירה פוזנה הייתה אימא לתשעה ילדים. כולם יפים, חכמים, מוצלחים, מוכשרים, מילים טובות תמיד מבית הספר, מהתלמוד תורה, חוץ מילד אחד. ילד אחד היה לה בן 13, בכל הדברים אינטליגנט, בכל הדברים הוא מבין, בכל הדברים הוא מבין, משכיל, מה שאתם רוצים. חוץ מדבר אחד, גמרא. גמרא שונא, לא מבין, לא מסתדר, לא מדבר אליו, והוא הוא, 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 הוא בעצמו היה כואב את זה, הוא פשוט לא היה מבין. דבר איתו על מה שאתה רוצה, תלמד איתו איזה מקצוע שאתה רוצה, הולך לו. גמרא לא הולך לו. לא הולך. הגיע לאותה העיר, אחד מהצדיקי הדור, הרב רבי עקיבא איגר, הגיע לעיר. הוא היה אדם עמוק מאוד. האימא הזאת ביקשה להיכנס אליו, פגישה. היא רוצה פגישה עם הרב. היא אומר, הרב, יש לי בן. אומר לה, הרב, אני חושב שהוא אכל משהו לא כשר. היא אומרת לו, כבוד הרב, אתה לא יודע עד כמה אנחנו מקפידים. כבוד הרב, אתה לא יודע עד כמה אצלנו כל דבר. ואני בכל זאת חושב, אמא יקרה, שתנסי לחפש משהו לא כשר הילד הזה אכל. הייתה לה אמונת חכמים. היא הלכה לילד, לקחה אותו, היא אמרה לו, שמע, הייתי אצל גדול הדור, רבי עקיבא איגר, הוא אומר שאתה אכלת משהו לא כשר. אמר לה, אמא, אני אוכל רק מה שאת מכינה, אני לא אוכל בשום מקום, אני לא אוכל מחוץ לבית, מה יכול להיות? לא יכול להיות. אם הרב אמר, יש משהו. אתם צריכים להבין,
שאם היא, הוא אוכל את האוכל שלה, האוכל שלה, כל הילדים אוכלים, אז אם היו צריכים להיפגע, כל הילדים צריכים היו להיפגע, רק הוא נפגע. כנראה כשזה היה, כשהוא לא היה בבית. עד שהתברר שכשהוא היה בן 9, פעם אחת, הוא הלך, חזר מבית הספר, עם חבר, עברו ליד אולם שמחות, הייתה שם חתונה, וקראו לו בפנים, חתונה של אדם דתי, הכל בסדר, כן? הזמינו אותו, אולי אתם רוצים לאכול משהו, והוא אכל חתיכת עוף קטנה. אז טוב, עכשיו, לא, עדיין לא יודעים שזה לא קשה, הלכו לבעל האולם, ושאלו אותו בתאריך זה וזה, מי התחתן, כל הפנקסים אצלו נמצאים בבוידם, הוא מוציא, פותח, בתאריך זה וזה, הייתה חתונה של זליגמן, ביחד עם הגרושה הזו והזו, בסדר. מי היה השוחט, ששחט לעופות לזה? אז הגיעו לשוחט ששחט. השוחט כבר היה זקן, הוא כבר עזב את המקצוע, ואז שואלים את השוחט, תגיד, אתה זוכר את החתונה של זליגמן? השוחט מתחיל לבכות, ומתחיל להגיד, מה אתם מזכירים לי? דברים שהם צער לי, ויהיו מקוללות הידיים ששחטו לחתונה הזאת. מה קרה? אז הוא אומר להם שזליגמן התחתן בפעם השנייה, הוא התחתן עם אישה גרושה. אני לא ידעתי, אבל בעל התניה טען שהגט של אותה אישה נכתב, השם שלה נכתב לא באופן הנכון. כתיבת השם של הבן אדם בבית הדין זה הדבר הכי קשה שעושים. למשל, אדם שקוראים אותו אברהם, אבל האנשים קוראים אותו אבי, וחלק קוראים אותו אברהימי, וחלק קוראים אותו, לא יודע עוד כמה כינויים יש לאברהם, מה? אברהים מלא. אתם יודעים איך כותבים את השם שלו? אברהם, דמיתקרי אברהימי, דמיתקרי אבי, שמתקרי אברום, זה חתיכת, זה כאורך הגלות. ולא רק זה, יש לפעמים שמות קשים, שמות לועזיים, שמות זה שאתה צריך לדעת איך לאיית את האותיות. אות אחת, לפי ההלכה, אות אחת לא במקום, אני אומר לכם, זה הדבר הכי מסובך בבית הדין, זה זה. מה שישים הדיינים רוב הזמן ומתווכחים זה איך לכתוב את השמות כדי שזה יתפוס על פי ההלכה באמת. כי התורה אומרת שלהפריד בין איש לאישה זה רק אלוקים יכול. אז אלוקים, כמו שהוא כתב בתורה, זה הדבר הכי קשה. בקיצור, בעל התניה טען, ואני ראיתי את התשובה שלו שהוא כתב, על החתונה של זליגמן הזה, הוא אמר שמי, כיוון שהאישה הזאת היא לא גרושה לדעתו, כיוון שכתבו את השם שלה לא נכון, בגט. כן, כמעט כל שמות, צריך לדעת, אבל כמעט כל השמות כותבים, כמעט. חוץ מ... יש... טוב, לא נכניס אתכם עכשיו לבית הדין, בשביל מה אתם צריכים את זה? רק בגירושין. גירושין זה הבעיה, נישואים זה פחות... אז בעל התניה כתב שהאישה הזאת היא לא גרושה וישת איש, והשוחט שישחט, ככה ראיתי את המכתב שהוא כותב, זה תשובה באחת התשובות שלו, והשוחט שישחט לחתונה של אותה אישה, העופות שלו יהיו נבלות וטרפות. למה זה קשור לשוחט? אין שום היגיון, אתה שואל אותי, שום היגיון ריאלי. השחיטה כמו שצריך, הבדיקה כמו שצריך, הסכין כמו שצריך, רק הוא אמר שאסור לשחוט לחתונה זו. אז השחיטה שלו זה... בקיצור, משהו שמימי לחלוטין, להבין את התשובה הזאת. הילד אכל מהבשר הזה. מה היה התקנה שלו? מצאו לו תקנה, לעלות לארץ ישראל. תראו, לנו יש סיכוי, אנחנו פה. לעלות לארץ ישראל. לעלות לארץ ישראל
וללמוד כאן תורה, וכאן נפתח לו הראש. מה עם כל שאר היהודים שהיו? זה הזכות, זה הזכות הגדולה. אבל בסוף זה גאון, כי הקפידו עליו מאוד, לא? לא כל היהודים, כל מי שאחד שם רבעות. למה? תשמע, אני יודע רק סיפור אחד. צריך לצאת לחקור. צריך לצאת לחקור. אני אומר לך, חבר'ה, הרבה תקווה, איך אומרים, ללמוד בפנימיות, זה הנקודה. חבר'ה, אני אגיד לכם את האמת, אתם יודעים כמה רחמיו של הקדוש ברוך הוא עלינו? על מה אתם מדברים? אני נפגשתי עם ראש ישיבה אחד, הוא אמר לי, עברו אצלי מאות תלמידים, אין ראשים טובים כמו בדור הזה. חבל על הזמן. כשאני הייתי צעיר, לא היו ראשים טובים כמו שיש בדור הזה. כך הוא אומר. הוא אומר, כל הצעירים, אתה לא מבין, הקדוש ברוך הוא יפיל פה עוצמות, הוא יפיל. השאלה מה אנחנו עושים עם הקופסה הזאת שמעל הכתפיים, זו השאלה. הקדוש, לאן לוקחים אותה? כן, זו השאלה. בעל התניא רוצה שאנחנו נכניס את עצמנו לתוך חשיבה, בכלל בחיים שלנו, היומיומיים. וחשיבה יותר פנימית. אדמור הזקן חושב שאנחנו יכולים יותר. לא שטחיות, לא לרדידות, לא לחשיבה ה... איך אומרים? ותראו, זה מעניין מאוד. הדור הזה יש לו שני קצוות. יש לך את הרדידות הפרסומית, פרסומת, טעם החיים קוקה קולה. משהו כזה רדוד, רדוד, רדוד. ויש לך מצד שני, לאלה שמקבלים את הכסף, אלה ש... גם חושבים, לא? כן, לא, השאלה מה... בוא אומר שהם הצליחו. אבל השאלה היא לאיזה חלקים במוח שלי הם הצליחו. לך, אבל זה המון המון, באמת יש להם המון התבוננות בשביל שתפת. הם בסדר, הם ממצים את עצמם. הם עושים את העבודה טוב. הציטטת אותם עכשיו מעולה. ההוכחה שהם הצליחו, אתה אומר. מצד שני, יש לך אנשים שיש להם עומק לפנים מעומק, ולא פעם העומק לפנים מעומק היה רק אצל אנשי שערי רוח כאלה שיושבים במערות וזה. לא, אתה יכול לראות את זה אצל אנשים ברחוב. המטרה היא לקראת ביאת משיח צדקנו, ומלאה הארץ דעה את השם. שכל האנשים יהיו עם חשיבה עמוקה יותר, עם חשיבה פנימית יותר. שהם תמיד יראו, אוטומטית יראו את מה שמאחורי הקיר, לא את מה שגלוי לעיניהם. זה עיקר העבודה היום. כאשר בן אדם מתחיל לראות בצורה פנימית, הוא לא עושה טעויות בעסקים, הוא לא עושה טעויות בזיווגים, בחתונות, בכאלה. הוא לא עושה טעויות בחינוך של הילדים שלו. אף אחד לא אמר שאנחנו מלאכים, אנחנו לא מלאכים. אבל ברגע שאנחנו לומדים להסתכל על כל דבר באופן פנימי ולא מתרגשים ברובד החיצוני, אז אנחנו מתחילים לחיות באמת. ולכן, לשם אנחנו נוסעים. לשם אין קירות. ולשם אנחנו נוסעים, אלא זה אין סוף, אתה רוצה להגיד, אין גבול, אין סוף. וזה עיקר העבודה שלנו היום, תתחילו להרגיל את עצמכם, יוט את כיסלב, זה ברכה, מקבלים מהקדוש ברוך הוא ברכה. תתחילו להרגיל את עצמכם, להסתכל על הסובב אתכם, על האנשים שסביבכם, במבט קצת יותר תוכני, יותר פנימי. אם אנחנו נבוא ונשאל אתכם, תגידו, מהו הכישרון הכי גדול שיש לכם? אם אני בא ושואל אתכם, מה הכישרון הכי גדול שיש לחבר, לחברה וכן הלאה? מה הכישרון הכי גבוה שיש להם? בזאת תיבחנו, אם אתם מסוגלים לבוא ולהגיד לבן אדם דבר ודבר נכון, דבר הכי פנימי שיש בו. זה התפקיד שלנו. כשאנחנו נרגיל את עצמנו לראות פנימיות, אנחנו הבאנו את המשיח, אנחנו גילינו את המשיח. המשיח זה השיא של הפנימיות. שיא. המשיח נמצא בתוכנו,
כשאנחנו מגלים אותו בתוכנו, אנחנו מתגלים את המשיח בחוץ, את המשיח הכללי של עם ישראל גם כן. ככל שאנחנו מתרגלים, לכן הדרך הזאת היא הדרך של החסידות, שהבעל שם טוב שאל את המשיח, אם מתי קעתי מר, מתי, תבוא, מתי, שיפוצו מעיינותיך, כשהאנשים בעולם, הם ירדפו אחרי זה, אחרי מה? אחרי הפנימיות, אחרי הרובד הפנימי של כל דבר, הרובד הסודי של כל דבר, הרובד העמוק, לא הרובד השטחי. מה אתה אומר? למה? בתוך שנייה אתה יכול לעשות את זה. יש עוד כמה דקות. אה, זה אתה? שחר, שחר, לך. זה שם קוקה-קולה. שחר טנצ'י, זה אתה? כן. לחיים, לחיים. אבל דווקא הגאונים הגדולים לא היו במאה האחרונה. לא. מה? במאה האחרונה, זאת אומרת, הגאון האחרון שהיה, זה היה איינשטיין, לפני מאה שנה. ולפניו אנחנו מדברים על הרבה גאונים רבנים, על הרבה גאונים ביצירה, למשל כמו מיכלנג'לו, בשירה, בפיסול, אפילו במלחמות. לא, לא נשווה כאן גאונים כמו למשל... יא חביבי, אתה יכול להיות, אתה יכול להיות גאון בפנימיות, מה אתה מדבר? לא, אבל אתה אמרת שזאת אומרת, הדור הזה הוא גאון. כן, יש המון המון עוצמה. אנחנו לא, זאת אומרת, אבל כשאנחנו, הרב מבין, הגאון פה, אני לא שומע שבמאה השנה האחרונה... אני מכתיר אותך לגאון, זה בסדר. לא, אני לא שומע ש... אתה בעצמך גאון. לא, שמדברים על גאון בתורה. כן. אתה בעצמך גאון. עצם זה שאתה שואל, חוקר, זה כבר משהו. אתה והבן דוד שלך. עיקר העבודה, חבר'ה, זה אסור לנו לשכוח, להפסיק את החשיבה הרדודה. העולם הזה, יש לו ניסיון, יש לו ניסיון. מצד אחד חשיבה רדודה, מצד אחד חשיבה עמוקה. זה לעומת זה עשה האלוקים, והבחירה בידינו, אנחנו מחליטים מה אנחנו באמת רוצים. התפקיד שלנו לא להתבלבל, התפקיד שלנו ללכת בכיוון הנכון, בדרגה הנכונה, ללכת ל... ללכת למה שהקדוש ברוך הוא רוצה. הקדוש ברוך הוא רוצה להביא את העולם כולו לרובד עמוק יותר, לרובד פנימי יותר. אחד מהדברים שהאדמו"ר הזקן כתב מיד כשהוא יצא מבית האסורים, הוא כתב מכתב לחסידים שלו, והמכתב היה, אני לא מרשה לאף אחד לדבר מילה רעה על אלה שעשו לי רע. מה הטקטיקה פה? מעבר לצדיקות. משום שאם אתה מסתכל ברובד פנימי על מה שקורה לך, אתה לא נותן מכה למקל. אתה בא בטענות למי שאוחז את המקל, אבל אתה לא מכה את המקל. בדיוק. הוא יודע בדיוק שמה שבא לו היה מפני שהקדוש ברוך הוא רצה שמשהו יהיה. הוא יודע את זה בדיוק. אז הוא לא מוכן בשום פנים ואופן לוותר לחסידים שלו שיחשבו לשנייה אחת שהם אשמים. הם. כן. אל תסתכלו אף פעם על הדבר הכי זמן, וזה העבודה הכי קשה. אתם שואלים אותי מה היה קשה לחסידים, אתם יודעים מה החסידים עשו כשבעל התניא נכנס למאזר? הם חשבו אולי זה יעלה כסף לפדות אותו, אז הם כל אחד נתן את כל הרכוס שלו מקבית. אדם נותן את כסף שלו, זה מעודך. אחר כך היה להם עוד שהם צמו, נתנו חיים, כל מיני דברים הם עשו. ואני אומר לכם, לדעתי הענייה, הדבר הכי קשה שהם לקחו על עצמם, זה לא לשרוק ולא לצפצף על אלה שהכניסו את האדמו"ר הזקן למאסר. הרי הם לכאורה ניצחו, אז עכשיו אפשר לעשות מהם שניצלים. ממה ש... אתם ראיתם? ראיתם מה שווה הפרצוף שלכם? לא הלך לכם, אלוקים לא איתכם. תעשו תשובה. לא.
לא לדבר אף מילה. למה לא לדבר אף מילה? כי הוא לא היה מוכן לוותר על האידיאולוגיה שלו, אדמור הזקן. מה הייתה האידיאולוגיה שלו? פנימיות. פנימיות. אל תסתכל ברובד החיצוני. היה אויב, היה... מיד האדמור הזקן חיבר את כל מה שקרה. החסידים אף פעם לא דיברו יותר מדי על הגויים ואלה שאסרו אותו וזה... היה כתרוג בשמיים. למה אתם מתחילים את הסיפור ככה? עזוב, הממשלה התעצבנה שאתה נותן כסף לסולטן הטורקי שהוא ביחד במלחמה עם הרוסיה מאז ועד היום. וזהו. למה? איך אומרים, הימים האלה נזכרים ונעשים. למה אתה מתחיל לדבר תמיד על הצד הפנימי? וכשהאדמור הזקן ישב במאסר, לא, יש לי את התה, קודם את התה. זה תה עם לבבות. כשהאדמור הזקן נכנס למאסר, אז כתוב שהגיעו אליו, הבעל שם טוב והמגיד לבקר אותו במאסר. אז השאלה הראשונה שהוא שואל אותם, למה זה קרה לי? מה זה למה זה קרה לך? אתה שולח כסף לישראל. אתה מתגרה באומות, אז הכניסו אותך למאסר. הוא מחפש רק סיבה פנימית, אין שום סיבה חיצונית. וההוכחה. למדנו מקודם, למה זה קרה לי שהוא ילמד את האחרים? כן, זה עוד דרגה, כן, למה זה קרה לי? אז זה מסר, זה לא סתם ככה, זה מסר אלינו, כל פעם שקורה לאדם איזשהו דבר, אתם רוצים לשמוע משהו? ישבתי פעם אצל מישהו בבית, והיה שם כוסות, לא כמו פה, כאלה של התוועדות, כוסות על רגל אחת, ככה... גביעים. גביעים, וכל השולחן היה מלא. ומישהו, בטעות, משך איזה ילד, אני כבר לא זוכר מה, משך את המפה, וכל הכוסות נפלו ארץ. אני לא אשכח מה שהוא צעק מיד. מה הוא צעק? לא, הבעל הבית. מה הוא צעק? הוא צעק משהו שלא שמעתי אף פעם. יש כאלה אומרים מזל טוב, יש כאלה לא אומר. הוא אמר, בטוח ששום דבר לא נשבר. ושום דבר לא נשבר. ושאלנו אותו, איך עשית את זה? יש כזה סוג זכוכית כזאת. עידו, שאנחנו לא נגיד עליך שגם אם היית רואה קריאת ים סוף, אז היית אומר שזה גירות בשפל. שלא נתחיל איתך ככה. זה הייתה זכוכית, וזאתה זכוכית דקה. הוא אמר משהו אחד. הוא אמר, הכסף שלי נקי. הכסף שלי לא, אין שם גזל, אין שם הונאה. הייתי בטוח ב-100% שלא יקרה לי נזק. וואו. עכשיו, סתם כדי לסבר את האוזן, היה שם איזה עידו אחד, היה שם, שהוא אמר, אמר לו, קח כוס, תנסה לשבור. מה זה, לא נשאר ממנה, אבק נשאר ממנה, בחוץ על החנייה. זה לא כוסות שלא נשברות. זה שאלה האם האדם... יש לו את היושר הפנימי שלו, הוא מסתכל ברובד פנימי על האדם, על החיים, על מה שקורה סביב. הדברים מתחברים בצורה מדהימה, אבל רק צריך עיניים בשביל זה, צריך עיניים פקוחות כדי לראות את זה. זה לא דבר שקורה מאליו, זה צריך התבוננות, זה דבר שצריך קצת חשיבה. זה פנימיות. צריך פנימיות. עכשיו הוא נתן לי מחמאה לחיים לחיים.
טוב, בואו נראה אם אתם יודעים גם לשיר בפנימיות. איזה ניגון אתם יודעים לשיר? ניגון שכולם מכירים. אני בטוח. השגת אבל לקחתי אלי. אה, זה אלי. אנחנו סוגים עליך נפלאות, פרסני. אני חייב להגיד לך. שמעת מה אמרך? לא, כן, שמעתי. אבל אני דחיתי את זה הצידה, כי קשה לי לשמוע שזה בא עליי נפלאות כאלה ואחרות. קשה לי עם זה. אתה יודע כמה זמן, הרב מבין כמה זמן לקח לי להביא אותו? זה מנסיון, כן? לא מנסיון, מי? כוכב יאיר. אני רוצה להגיד לך משהו. תגיד, כמה שנים לקח לי להבין שאני אליעזר, כמה שאני חושב שאני אלי? תגיד, אתה מבין כמה שנים לקח לי להבין? רגע. אתה יודע כמה, מאיזה איך זה קורה? יש לו איזה גדול הזה. תגיד את המשפחה, מהמערשה. כן, רבי, רבי של קליגר. רבי שלמה, קליגר. קליגר. פה אני אספר לכם סיפור, רבי שלמה, קליגר. חיים וברוכה. אתה דיברת איתי בדיוק על התקופה, אני חייב להגיד לך. הדתור, סבא רב שלי, של שבע דורות אחורה ממני בדיוק, שהיה מחלוקת בין רבי שלמה דנו מלאדי, בן הגאון מווילנה, הוא ישב בברודי, במקום היחיד ששניהם הסכימו לשבת אצלו בבית. בסנוגדים, ושם אני. וכשאנחנו דיברנו קודם, לא קרה כלום, לא השתנה כלום, עברו דורות. במקום היחיד, אתה יודע, זה כל כך... חיים. אתה אומר את הדברים ובאמונה שלמה, ואני מעריך אותה, כמה הוא ידע רבי שניאור זלמן מלאדי שהוא לא יכול לנתק את הקשר שלו עם הבעל שם טוב. ופתאום היום תגידו לי רבו ישי, יש לכם 17 חסידויות. כן, לחיים הגעתם משם. לחיים. בואו נתקדם, בואו נתקדם, זה היה דווקא. אבל איך מתקדמים? אבל בכלל להתקדם צריך להסכים. מה נשמע? איך מתקדמים? לחיים. לא, תיקח קצת לחיים. כן. הוא פה לקח, הרב. שתי כוסות. אתה לא נותן לו מספיק. אם הוא יכול לדבר על ה-17 חסידויות, והוא זוכר שזה 17 ולא 18, אז המצב שלו טוב. לא זו סבק. טוב. בסוף אתה מחזיר אותי עד פתח תקווה. יפה, אני עושה כל הזמן להירשתי. בפני העריות. אני אגיד לך מה אני התכוונתי. מה זה נקרא שבדור הזה יש הרבה גאונים? מה זה נקרא? זה נקרא שבדור הזה
יש פוטנציאל גדול, מה שלא היה בפוטנציאל של דורות קודמים. זה שלא מנצלים אותו מספיק, בשביל זה יושבים בי"ט כסלו בהתוועדות, כדי להתחמם, כדי לנצל אותו. זה העניין. אבל הפוטנציאל הוא יותר גדול ממה שהיה פעם. זה, אתה מוריד את זה כבר לאותיות פרקטיות, אבל אני אומר לך, גם יכולת ניתוח של ילדים צעירים יותר טוב ממה שהיה פעם. יכולת ניתוח, אתה מדבר עם ילד, יש לו הרבה יותר ממה שהיה פעם. וצריך לעשות עם זה משהו. וזה האדמו"ר הזקן בא להגיד, צריכה להיות הפנימיות. עם הפנימיות, יש לאן לנסוע. בלי הפנימיות, אז אנחנו נשארים איפה שאנחנו נשארים. אחת מהשאלות ששאלו החוקרים הרוסים את האדמו"ר הזקן, למה אתם החסידים מרבים בתפילה, בשירה, בזמרה, ומבזבזים את זמנכם בהתוועדויות, במקום לשבת וללמוד תורה? מעניין, זה מה שעניין את הרוסים. חשוב להם היה שנלמד הרבה תורה, כנראה. אז אחת השאלות שהם שאלו אותו, זה הייתה השאלה, והאדמו"ר הזקן ענה להם תשובה רוחנית שהם קיבלו אותה. הוא אמר להם שמצאנו בעם ישראל תמיד נשמות כאלה ונשמות כאלה. נשמה ששייכת ליותר לתורה ונשמה לשכל, ונשמה ששייכת יותר לתפילה, לרגש, למידות. הנשמות ששייכות לשכל, לתורה, הולכות לוילנה. והנשמות ששייכות יותר לרגש ולתפילה, באות אליי. ככה הוא אמר. מה שהכי תפס אותי, זה שלפי המסורת הוא שם את רבי עקיבא עם האלה עם התפילה. הוא אומר, רבי עקיבא, שמים אותו במקום אחד ומוצאים אותו במקום שני. כי הוא היה בתפילה רץ מקצה לקצה מרוב התלהבות. את רבי עקיבא הוא שם בתפילה, האדמו"ר הזקן. ראיתי באחד הכתבים של הגאון מווילנה, עלה בליבו, הוא רצה לכתוב שולחן ערוך. למעשה, הוא כתב רק הגאות לשולחן ערוך, שולחן ערוך הוא לא כתב. באותו זמן, לפי אותם שנים שנכתב הספר, שהוא מספר לתלמיד שלו שהוא רצה לכתוב שולחן ערוך והוא לא כתב, באותו זמן, המגיד ממזריץ' בחר את אדמו"ר הזקן, אמר לו, אתה תכתוב שולחן ערוך. כמה זמן לקח לו לכתוב את השולחן ערוך? כמה? שנה. אבל הוא לא היה מעודכן, הוא כתב שולחן ערוך מעודכן. השולחן ערוך של הבית יוסף. הוא כתב בטח הרבה לפניו. 20 שנה. כן, מיוסד עליו, מיוסד עליו, כן. מיוסד, רק שהוא הוסיף לו את ההסברים, את הנימוקים, שהבית יוסף לא כתב הסברים, והוא הוסיף את ההסברים, את הטעמים לעניין. חבר'ה, אני רוצה להגיד לכם משהו הפוך על הפוך, שנייה אחת, 65. אני רוצה להגיד לכם משהו הפוך על הפוך. מה זה הכל? אדמו"ר הזקן... 65, מה היה? אדמו"ר הזקן... הדפיס את ספר התניא? למה? סיבה אחת, המתנגדים העתיקו את הספר והכניסו שם זיופים, אז הוא הרגיש אם הוא לא זה, יציעו עליו השמצות. אז הוא הדפיס אותו שכולם יראו מה בדיוק הוא כתב. זה היה קונטרסים, לא? קונטרסים, כן. לא... חוברות, חוברות. כן, את השולחן ערוך שלו הוא הדפיס, למה? שהמתנגדים יגידו למה לעשות. לא. לא, בגלל שהמגיד ממזריץ' אמר לו לכתוב. אז זה מעניין, ספר התניא זכינו לו בגלל המתנגדים. שולחן ערוך בגלל המגיד ממזריץ'.
זה סימן שאנחנו צריכים ללמוד הרבה שולחן ערוך. לא. לא, אבל הוא... איזו הייתה הדפסה, אבל הוא רצה להוציא את זה לאור, מתי ש... לא, הוא לא חשב להוציא אותו בכלל, הוא... לא, שיעתיקו. הוא הדפיס אותו, ככה כתוב, רק בגלל שהמתנגדים עשו זיופים. אה? אלוף, משהו מיוחד. טוב, אז סימן שצריך להתחיל ללמוד שולחן ערוך גם כן. גם טניה. אבל לא בגלל המתנגדים, אם אתה לומד טניה זה בגלל המתנגדים, אם אתה לומד שולחן ערוך זה בגלל המגיד ממזרי, שתבחר, איפה אתה? אם אתה לומד... עכשיו מה אני רוצה להגיד? אם אתה לומד שולחן ערוך בגלל שאתה יהודי... אני רוצה שנייה, אני באמצע הדרך, שנייה, אלי, שנייה. רבי אליעזר אומר, שנייה אחת, שנייה. אנחנו צריכים להגיד תודה רבה למתנגדים. אתם יודעים? תשמע, אם תמשיך איתי, תגיע הפוך על הפוך עוד כמה. אבל אני... מספרים שהמלשין, המלשין שהלשין על אדמור הזקן, שמו היה אביגדור. אחרי זה הוא השתגע, אחרי מה שהוא עשה, אז נכנסה בו, איך אומרים, יד ההשגחה. הוא היה מגיע להתוועדויות יוטט כיסלב, והיה אומר לחבר'ה, מגיע לי גם כן כוסית. בזכותי אתם יושבים כאן ואומרים לחיים. גם לי מגיע כוסית. ולא סילקו אותו, נתנו לו. מתי נפסיק להפריד בין חסידים ומשנה? אלי, אנחנו כבר הפסגנו. אתה מחזיר לנו את זה. אני אגדיר לך אמיתי. אני חי בעולם שמשולם מכיר. שנייה, אתה משולם, את העולם של משולם. עזוב. משולם, עוד מעט נתחיל איתך. לא, דבר על העולם שלו, לא על העולם שלי. שנייה, אני רוצה להעביר מסר, שנייה. בסדר גמור, להעביר את המסר, אתה ראוי. חבר'ה, באותו זמן, באותו זמן שהגאון מווילנה, באותו זמן שהגאון מווילנה רוצה לכתוב שולחן ערוך ולא נותנים לו אישור, בעל בשמיים. באותו זמן בעל התניא כותב, הוא עצמו אמר שלא נתנו לו אישור. הוא אמר. באותו זמן בעל התניא כותב שולחן ערוך. מה הייתה הסיבה? יש פסוק בתנ"ך שאומר, האלוקים יבקש נרדף. קהלת. אני צריך להגיד משהו מקהלת, נכון? כן. ואלוקים יבקש נרדף, מי שהוא נרדף, הקדוש ברוך הוא עוזר לו. דואג לו. כפשוטו. על ידי מי שלא יהיה. הנקודה היא, פעם נפגשתי עם יהודי זקן חכם, הוא אמר לי ככה, כשאתה מרוויח, תפחד. כשאתה מפסיד, תהיה לך שאתה במצב טוב. אמרתי לו, סבא, מה אתה מקלל אותי? אז הוא אומר לי, זה לא נכון. ברגע שאתה מרוויח, כאן מתחילה הנפילה שלך. ברגע שאתה מפסיד, כאן אתה מתחיל לצמוח באמת. למה? כי אלוקים יבקש נרדף. בקהלת. לא, שיהיה ליהודי הכל, לא שאני, אני מאחל ליהודי הכל. אני רק רוצה להסביר איך מתמודדים כשזה כבר קורה. זה אני בא להסביר. חלילה, רק תצליחו בחיים. אלי, אתה רוצה התוועדות פרטית? אתה רוצה התוועדות פרטית, אלי. הנקודה,
הנקודה, שימו לב טוב. ואלוקים יבקש נרדף. יוטט כיסלב, אדמור הזקן הצליח. הוא הצליח מפני שרדפו אחריו. לא אני אומר את זה, רבותינו נשיאנו כותבים את זה. הוא הצליח מפני שרדפו אחריו. כאשר יש מישהו ש... הבעל שם טוב אמר משהו, שמאז עד היום אני לא מבין אותו במאה אחוז, אבל אולי אתם תסבירו לי, אולי יש פה אלי, אולי הוא יש קומבינטור, הוא יסביר לנו. הבעל שם טוב אמר שלכל בן אדם יש מסנגד. לא שהוא מסנגד, לכל אדם בעולם יש מישהו שמנגד לו. לדוגמה, שמעון פרס ורבין. לא יודע, כל אדם יש לו מישהו... אל תצמצם. חבר'ה, תיזהרו, תיזהרו, זה מוקלט, תיזהרו. תיזהרו. לכל אדם יש מישהו שעומד נגדו. והבעל שם טוב הוסיף ואמר שאם אתה לא מוצא אותו, תדע לך שאולי הוא לא נמצא אפילו במדינה שלך. אבל הוא שמע עליך, והוא כועס עליך, והוא מדבר נגדך. כן! לא משנה, או יהודי או גוי. או יהודי או גוי. גם בקדושה. כל אדם, חבר'ה, אתם... חבר'ה, באמת. חבר'ה, אתם שמעתם, יש כל נשמה שיורדת לעולם, יש לה נשמה אחרת שירדה בכדי... למה, אני לא אמרתי, אני רק עשיתי תנועה, כן? אני לא אמרתי מילים קשות. כל נשמה שיורדת, יש נשמה שיצאה. יש נשמה שירדה, הבעל שם טוב, כתוב, שח, חבר'ה, תשמעו, וואו. אתם שתיתם הרבה או שלא שתיתם מספיק? הבעל שם טוב ירד לעולם, הייתה לו נשמה שנגדה לו. מי הייתה הנשמה המנגדת לבעל שם טוב? לא, הגאון מווילנה היה יותר מאוחר. מי היה הנשמה המנגדת לבעל שם טוב? לא, זו הייתה נשמה תאומה, לא מנגדת. היה חכם יהודי, חכם יהודי, שחסידים לומדים בספרים שלו גם כן. הנודע ביהודה. הנודע ביהודה. הוא היה אחד מגאוני דורו, רבי יהודה הלוי לנדו, זה היה השם שלו, בעל הנודע ביהודה. הוא היה אחד מהפוסקים הכי גדולים שנשארו, גם היום הוא נחשב כאחד הפוסקים. לא, מה פתאום? זה רבי אליעזר הזכראי, זה הרבה ל... מה אתה משווה ביניהם? זה בסוף שקריגר. לא, אז הוא היה סמל, והוא ניגד. אשתו הייתה חסידה של הבעל שם טוב. איך זה עבד להם בבית? משהו מהסרטים. זה היה משהו מיוחד זה היה. בעלה שם בשקט? מה? היה לו עם זה בעיה, אבל זה משך כל הזמן הוא רק דיבר. כתוב בפסוק חסידים, צדיקים ילכו בם, ורשעים יקשלו בם. הוא היה אומר ברוב חרונו, כן? וחסידים יקשלו בם. עד כדי הוא היה מנגד, היה מנגד לא פשוט, לבעל שם טוב בעצמו. בסוף חייו הוא נרגע. אבל זה היה כל החיים. ומה היה ההסבר לזה שצדיקים אמרו? שכל נשמה שיורדת לעולם, כדי שהיא תעשה את העבודה שלה בבחירה, צריך אקשן. אני אשאל אתכם שאלה פשוטה. האדם הראשון היה בגן עדן, נתנו לו הכל. נתנו לו אישה, נתנו לו בשר, נתנו לו הכל. הכל יש לו. ואז הוא מתחיל לבעוט... ואיפה וכמה ולמה וזה וזה וזה. מה אמר לו הקדוש ברוך הוא? צריך להוציא אותך החוצה, ושתהיה בחוץ אתה תתחיל להעריך מה שיש לך. ומאז אנחנו עדיין בבועה הזאת, כל בני האדם. תגידו, מישהו ממכם פעם ישב ללמוד למבחן בתחילת הסמסטר? לא, כל יום עשרות. למה לא? למה לא? למה לא?
תתחילו ללמוד מההתחלה, כל יום שני דפים, כל יום שני דפים, ותחזרו. אבל למה? אבל למה? זה בדיוק הבן אדם. מאז אדם הראשון אנחנו כאלה. מאז אדם הראשון יש לנו מוטיב אחד שמניע אותנו, לחץ. מישהו שלוחץ אותנו לקיר. המבחן הגיע, צריך ללמוד. ואם לא היה מבחן עכשיו, אז נמשיך הלאה. אז נמשיך הלאה. זה הסדר. אנחנו הטבע שלנו ככה, כבני האדם, למה ככה הבנים של האדם? האדם הראשון היה כזה. נתנו לו הכל, אז הוא בעט. מה זה נקרא שאנחנו מחכים למשיח? אתם יודעים מה זה? שאנחנו נהיה סוף סוף בני אדם כאלה, שעושים משהו עם עצמנו, קמים בבוקר, גם כשלא צריך ללכת לעבודה. זה כל ההבדל. מה זה משיח? משיח שאנחנו נמצא את הכישרונות שלנו, ובלי לחץ, ולא בגלל שמישהו ככה מוציא אותנו מהכלים. אתה לא מבין שהפציינטים זה איך אומרים, זה הטריגר שלהם. אני אגיד לכם משהו, כל אחד ממכם יש לו כישרונות, משהו פצצה. מה הבעיה? למה אנחנו לא זה? לא תמיד זכינו למתנגד שיעזור לנו להוציא את הכישרון החוצה. אתה לא יצא ממך כלום. אמרת אני ככה, אני אראה לך. אתה כלומניק, את ראש כרוב. ככה אמרו, מתי המנוע שלנו נדלק? כשמתנגדים לך. ראית מה הוא עשה בעולם בגלל המתנגדים שלו? זה הכל אותו עניין, זה אותו. תגיד לילד, תן לך שלך. תגיד לילד, תן זה לא. נשאר לו כאן. קח את זה לא. תן תן לך מיד. כל הזמן סבל. שאלה איך אתה מסתכל על החיים. אם אני מבין, שם יש נגד שבתוכי יהודי. עזוב, הוא בחוץ, הוא בחוץ, הוא בחוץ. הוא תמיד בפנים. הוא גם בפנים והוא גם בחוץ. ואת נראה את הבפנים, נמצא את הבחוץ. מאיפה התחלנו? אז עוד פעם. מבפנים החוץ. התחלנו מבפנים, הכל בתוכנו. אלוקים יבקש, נרדף. איפה אלוקים מתגלה באדם? איפה שרודפים אותו, איפה שלא הלך לך, איפה שלא הסתדר לך. היה לי חבר, כל הלימודים הלכו לו בקלות. צ'יק, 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 מה הוא עושה היום? ביזנסמן. שאלתי לו, למה לא? זה היה, היה לו כל התוארים שיש בעולם. למה לא? כי זה הלך לו בקלות. מי זה הרופא המוצלח? הרופא שהיה צריך להתאמץ. התאמץ, התאמץ, הוא חפר, הוא חפר, הוא גילה. זה הסדר בעולם, עד ביאת משיח. יבוא משיח, אנחנו נשתנה. אנחנו לא נצטרך את זה. אז לבעל שם טוב, לא נצטרך את המנגד שיגלה אותנו. לא נצטרך את זה, אנחנו נגלה גם בלי זה. זה לא רק שנזהה אותו, גם את זה שבתוכנו ייעלם. אלי, זה יותר עמוק מזה. גם זה שבתוכנו ייעלם. ובלבד שנזהה אותו. ברור, ברור שזה התפקיד. אז מה הדרך? זהו, אז הנקודה היא שלאורך כל הדרך אצל האדם, הוא צריך לדעת ללמוד להתמודד עם קושי. למה זה נקרא חג גאולה של כל עם ישראל? משום שהאדמו"ר הזקן לימד אותנו להתמודד עם קושי בשמחה ולנצח אותו, ולהתגבר עליו, לצאת מהאפלה לאור גדול. הוא אמר, מי שישמח בשמחתי, אני אוציא אותו מהאפלה לאור. יש לו כמה לשונות שהוא אמר. המצר אל המרחב. אתם בתל אביב בכלל לא מבינים מה זה מיצר. איזה מיצר? הכל טוב. מה אתה מדבר איתנו על מיצר? אבל זה מבט שטחי.
בתוך כל אחד בפנימיות שהוא נמצא לבד בחדר עם עצמו, הוא יודע שיש דברים שקל לו יותר, הוא יודע שיש לו דברים שקל לו פחות, והוא צריך לצאת מן המיצר אל המרחב. אין ברירה, זה דבר שאי אפשר לברוח ממנו. רב, איזה ההפך, אולי הרב לא מבין מה זה תל אביב. לא תל אביב זה מיצרים. עזוב אותך. האנשים התל אביבים, אני אגיד לך, לפני שאני מגיע לפה, אני עושה איזה סוויץ' בראש. למה? אין מצב. אל תגיד לנו שמשהו לא בסדר. הכל בסדר. זה משהו מיוחד. אבל אדמור הזקן בא ומלמד אותנו לדעת לקחת את המיצר ולעשות ממנו מרחב. את המיצר עצמו, את הקושי עצמו, ללמוד להפיק ממנו את הדברים הטובים שיש בו. זה התפקיד שיש לנו, אי אפשר לזלזל בזה, תפקיד חשוב. כתוב בפרקי אבות, וסוף מטייפייך יטופון. הפירוש הפשוט, סוף מי שמטביע, תובע בעצמו. הסוף קורה לו אותו דבר. ראית הפעם שמוצר ומרחב זה היה נוח בגימטריה, זה 110. החידה כותב באחד מהספרים שלו, מביא מעשה שהיה ביהודי שהיה יהודי ששכר חמור מאיזה נוכרי, והנוכרי אמר אני אלווה אותך קצת, אני אקח אותך, נראה לך איך ללכת איתו. עד שהגיעו למקום שומם, ואז הוא קם עליו ורצה להרוג אותו. היהודי מסכן, לא היה לו מה לעשות, פתאום הוא ראה איזה ציפור, אמר לו, זה העוף הזה, הוא יהיה העד שלי שאתה רצחת אותי. הגוי הזה לא עניין אותו שום דבר, עשה מה שעשה, טמן אותו בחול, גמרנו. עברו ימים, והגוי הזה עלה לגדולה והפך להיות משנה למלך, באותה העיר איפה שהוא היה, באותה המדינה. כשהוא נעשה משנה למלך, הוא היה אוכל ארוחת צהריים עם המלך בכל יום. יום אחד, הטבח לא מצא אוף לעשות, אלא רק הצייד הביא לו אוף כזה מאותו המין שהיה שם. הוא הכין אותו לארוחת צהריים. הוא מגיע לארוחה, מסתכל על האוף, נותן חיוך. הוא נזכר בסיפור ההוא, איך שהיהודי המסכן ההוא אמר, שזה נותן חיוך. פתאום המלך נכנס, הוא אומר, מה חייכת? מה חייכת? תגיד את האמת. הוא לא, נזכרתי באיזה בדיחה. איזה בדיחה? לא עמדו בדיחה על הלסן. לא יודע מה לעשות. אתה לא אומר את האמת, וניכרים דברי אמת. כשאתה אומר את האמת, יודעים שאמרת את האמת. בסוף סיפר את הסיפור כמו שהוא. אמר לו המלך, ככה? עכשיו אני אפרע ממך, הרג אותו. ואיך אומרים, מתברר בחוש איך שהעוף הזה היה עד. העוף הזה גרם למיטה שלו. אומר החידה, זה נקרא שאלוקים יבקש נרדף. לפעמים אתה לא רואה את זה מיד, אבל זה קורה. אתה לא יכול לברוח מזה. זה קורה, זה מתרחש. בקרוב או ברחוק זה קורה. וזה לא רק ביחס ליהודים בינם ובין עצמם, זה גם ביחס בין יהודים ללא יהודים גם כן. הסדר צריך להיות שיהודי הוא לא רודף. הוא לא רודף. הוא יכול להגן על עצמו, הוא יכול לשמור על עצמו, אבל הוא לא רודף. כי אלוקים מבקש נרדף. זה גם ביחס למי שהוא לא יהודי. יהודי לא מעיק לאחרים סתם. סתם לרדת לחיים של מישהו, סתם להרוג, סתם של הקטע. אין אצל יהודי דבר כזה. זה לא הסדר האלוקי כמו שהוא. הסדר האלוקי כמו שהוא צריך להיות שבן אדם עושה מה שהוא צריך לעשות, כמו שהתורה מצווה אותו, מה שהאלוקים אמר לו לעשות, אבל לא בהתאם להמיית הלב שלו, בהתאם להבנה שלו, בהתאם ליצר הרע שלו. לא להיות רודף. כשדיברנו על הגאון מווילנה, אז הסבא שלו כתב ביאור לשולחן ערוך, באר הגולה. והוא כותב, הוא סבל המון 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 מגויים בזמן מלחמה,
ואף על פי כן הוא כותב, מימיי לא ראיתי מישהו שרדף נוכרי להשיג את ממונו, וזה היה לו לברכה. מעולם לא ראיתי. תמיד זה היה לו לברכה. כך הוא כותב, מביא את זה בשולחן ערוך. שראיתי כמה שהעשירו מן הטעות של הגויים, וסופם היה שירדו נכסיהם לטמיון, ולא הניחו אחריהם ברכה. למה? כי אלוקים מבקש נרדף. כשאתה מנסה לרדוף מישהו, אז זה חוזר באיזשהו מקום, אתה לא יכול לברוח מזה. אור החיים הקדוש, רבי חיים בן עטר, היה לו מנהג, כל יום שישי הוא מחלק בשר לעניים. כל יום שישי מחלק בשר לעניים בחינם. יום אחד, כמו הוא עם הדגים שסיפרתי קודם, יום אחד מגיע איזה גביר, שלא השיג בשר, רק הבשר הזה הוא השיג. אז הוא בא ומבקש מאור החיים לקנות ממנו קצת בשר. אמרו לו, לא, זה בשר שאני מייחד אותו לעניים, זה לא בשר בשביל ה... לך תשיג לעצמך. הוא אומר, אין, לא מעניין אותי. פתאום מגיע איזשהו עני, ככה עם בגדים מרופטים, עם פנים נפולות, ואור החיים חותך לו חתיכת בשר משובחת, נותן לו. אומר לו העשיר, זה גם תלמיד חכם זה? זה גם תלמיד חכם שאתה נותן לו? ואחרי שהוא אמר את המשפט הזה, הוא יצא לגלות ארוכה ארוכה כדי לחפר לעצמו על זה שהוא לא מחה על כבודו של אותו העני. אבל יש חלק נוסף לסיפור, שאותו עשיר שאמר מה שאמר, הוא נענש. ואחד ההסברים שכתבו הצדיקים, שאור החיים הלך לגלות בשביל לחפר לזה שהוא גרם לאותו עשיר להיענש. תראו מה זה נקרא, אלוקים יבקש נרדף בדבר הכי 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 עדין שיכול להיות. העשיר הזה בא לבקש בשר, מישהו חייב לך משהו? אף אחד לא חייב לך שום דבר, אבל הוא רוצה. אלוקים יבקש נרדף. מה שאנחנו צריכים ללמוד מהמכתב הזה של בעל התניה, לא לדבר בסגנון, אומרים את זה אצלנו, אמרתי לך. לא להוציא את הסגנון הזה מהלקסיקון בכלל. מה זה אמרתי לך? מישהו נפל, אבל אני אמרתי לך את זה כבר קודם. אבל אני אמרתי לך את זה כבר קודם. 110. לייזי, אבל אני אמרתי לך את זה קודם. מיצר ומרחב. 110. זה 110. איפה הבסיס? יוצד, או חטא ובית. אלוקים יבקש נרדף. לא יכול להיות מצב כזה שבן אדם כבר כאוב, כבר נפול. אני זוכר, כשגרתי בארצות הברית, הכרתי יהודיה אחת, הייתה בתפקידה עורכת דין. הרבה שנים היא הייתה גרושה, הרבה מאוד שנים. הייתה נשואה פעם ראשונה עם איזה בן אדם, לא עלה יפה, התגרשה, הרבה שנים הייתה לבד, אני חושב שרק בסוף חיה היא התחתנה עוד פעם. היא באה ממשפחה מה שנקרא דתית חסידית. הניסויים הראשונים שלה היו עם איזשהו בן אדם שחוץ מכבודה מה שהיא מצאה בו זה שהוא היה גבוה. לא, יש פנימיות גם כן. הוא היה גם גבוה ברוחניות. מה? הוא היה גם גבוה ברוחניות. הלוואי. הלוואי. בקיצור, אחרי שהיא הייתה עם שלושה ילדים, היא נאלצה לחזור. אבא שלה
אני הכרתי את אבא שלה. אבא שלה היה יהודי צדיק, הוא מכל הלב, מכל הלב הוא אמר, לה, ביתי, זה לא מתאים לך. מכל הלב הוא אמר לך, זה לא מתאים לך. למה זה לא מתאים לך? משום שהוא בכלל היה בדעת אותו אחד, אולי שנתיים. והיא הייתה כבר, זה לא התאים, אבל היא נדלקה עליו כמו שאומרים, וזהו. הביאה שלושה ילדים, ואחרי זה היא חזרה הביתה של אבא שלה. אני זוכר איך שהיא מספרת את הסיפור הזה, היא אומרת, חזרתי הביתה עם המזוודות בידיים, עם שלושה פיצה לך. אבא מיד רץ, לקח את המזוודות, עזר לי להכניס, מיד סידר לי חדר, והתחילה לבכות. ואף פעם הוא לא אמר לי, אמרתי לך. ועל זה אני מעריכה אותו עד היום. מה? אלוקים יבקש נרדף. כשבן אדם כבר נמצא. לא, מה זה קשה? מה זה בכל מקשה לך? זה משהו שאתה... היא כבר, כמו שאומרים, היא כבר חטפה את המנה שלה. היא כבר חטפה את המנה שלה. איזה טוב. איך אומרים? יוסף. יוסף הוא, איך אומרים, מהצדיקים הנסתרים של תל אביב. יש תל אביב של מטה, ויש תל אביב של מעלה. אז יוסף חי בתל אביב של מעלה. נו, אז מה אנחנו, איפה אנחנו מבינים בכלל, מה מדובר פה? מאיזה מקום זה בא? זה בא מ... אתה שמעת על... שמעת על האוף שקוראים לו אית? אית? אוף, דורס. הוא מורד ככה עם הציפורניים שלו, ככה. בכל אחד יש יונה בלב, ויש גם עית. וכשיש לו אפשרות, להוציא את זה, אז הוא עושה את זה. חבר'ה, העבודה שלנו, להוציא, ביידיש אומרים להוציא את השמוץ. שמוץ זה... לכלוך פשוט. אבל לפעמים... עכשיו זה פעולת העית. כן, ככה אנחנו מתקשרים. הוא אומר לי, שמעת? אני אומר, שמעת. הוא אומר, שמעת. ככה אנחנו מסכימים מבינים. לא יבן מהנפילה של השני. לא, לא. זה עבודה. זה עבודה. לא בנפול ובחל, תשמח, כאילו, זה לא... לא, זה לפעמים נובע, אנחנו מלבישים את זה בכאב. לא, אני אומר לך את זה מכאב. אני פשוט כואב לי. אני מכאב, עם דמעות בעיניים הוא אומר את זה. איזה עית חמוד. עית חם. עית חסידי. עית חסידי. לחיים, לחיים, לברוך לחיים. לא, לא. הוא כתב אותו ממש בהתחלה, שהוא הגיע למגיד ממזריץ. עוד המגיד ראה את הלכות פסח שהוא כתב. הוא אמר שזה יפה, שזה בסדר. רק מה, הוא יותר מדי פסק לפי המקובלים, אז הוא אמר לו שזה לא מתאים לעולם. העולם צריך לבושים, אז הוא שינה את ה... לא, זה היה אמור להיות יותר על פי הפנימיות, והוא קצת... הוא היה מאוד צעיר, לא? בן 25. איך הוא... הוא דילה פעם... הרבה יותר מבוגר. רב, על יצירה של התניה שלקחת 20 שנה, הוא דיבר, איך זה עובד העניין הזה? כלומר, יש התחלה וסוף במחשבה, איזה דבר ש... כלומר, 20 שנה, יש... עובד יצירה, זה לא קורה. לא, הוא כתב, הוא כל הזמן תיקן. שיפץ, יוסיף תיקן, עד שזה הפך להיות משהו שם. זה היה שיפוצים מתמידים כל הזמן.